23,000 שקל. עכשיו, פרוטוקול הוועדה לבדיקת מידת תקפות התקנות ומידת התאמתן לחוקים ולתקנות אחרים מתקיימת ביום ה' 23 למאי 2002 בארכיון מדינת ישראל, השתתפות הגנה דוקטור טוביה פרילינג, מרכזת הוועדה ביקה ברקאי. שלום ובוקר טוב לכולם. אני לא יודע מה המצב הקיומי הזה אומר. כשאני יושב עם כל כך הרבה משפטנים בחדר, אני יותר מוגן או יותר חשוף? מה המצב? אנחנו בוועדה הזאת, שהיא ועדה שמוקרנת, אני חושב, מכל הפעילות שאנחנו עושים היום, נצטרך לדון בשורה של עניינים כבדים שנתחמים אי שם במרחב שנתחם בין שני, אני חושב, התפקידים העיקריים של המערך שיש לי הכבוד לעמוד בראשו. מצד אחד, הצורך החשוב הזה לשמור על התיעוד שמדינה מייצרת ועל כל המקופל בו בצורה מכובדת ומקצועית. ומן הצד השני, להבטיח, לפי מה שראוי וקבוע בחוק, את האפשרות לעיין בחומר הזה ולעשות שימוש במה שמקופל בו. יש מתח בין שני התפקידים האלה, והשאלה איך הוא מוסדר באמצעות גם שורה של חוקים ותקנות. התחושה האינטואיטיבית שלי, והיא כבר לא כל כך אינטואיטיבית, שיש במה שקיים היום מידה מסוימת של אי-תאום בין חוקים שונים. בלעת העשייה של המפעל החשוב הזה שאנחנו כולנו חלק ממנו, בנינו ועשינו, אבל לא תמיד הלך מאחורינו, אחרי הדרג המסתער, הלך המטה שבעצם סגר את הדברים ותפר אותם עד הסוף. ואנחנו רואים את זה בשורה של דברים, וככל שאנחנו מתקדמים, אנחנו רואים שהפער גם הולך ומתחדד, או הולך ומתרחב. אנחנו היום מנסים לעשות שתי פעולות עיקריות במקביל. אחת, לתכנן תוכנית אב להקמת מערך ארכיוני ישראל. וזה אולי כבר ראשיתה של סוגיה שנצטרך לדון בה. אם אני מבין נכון את החוק ואת רוח החוק, את חוק הארכיונים, הגנה צריך להיות מופקד על מערך הארכיונים בישראל. כי הוא צריך להיות מופקד בעצם על כל הכלים, על כל הכלים המבטיחים לו, המאפשרים לו לקיים את החוק. כרגע אין מערך כזה בישראל. יש ארכיונים, יש ארכיונים טובים מאוד, יש ארכיונים בינוניים, יש ארכיונים במצב עגום מאוד, אבל אין מערך של ארכיונים. ונדמה לי שאחת המשימות שלנו לתקופה הקרובה זה להקים את מערך הארכיונים בישראל על כל מה שמקופל בו, ובעיקר במה שקשור בהיגוי שלו, במנגנוני המטה שלו, בקביעת הסטנדרטים, באיגום המשאבים הנדרשים, בחיסכון של כספי ציבור שעקב אי התאום הקיים היום אנחנו מבזבזים לא מעט כסף בתחומים הללו וכך הלאה. כך שמשימה אחת אני חושב שנצטרך לדון בה היא התאמה של החוק הקיים למשימות שהיו ברוח של החוק, אבל גם לפער שקיים בינן לבין הכלים הביצועיים שיש לגנס ולמערך שמופקד עליהם. סוגיה אחרת שגם היא עולה מתוך אותו מהלך של בניית תוכנית אב קשור כמובן באתגר המחשוב העצום שעומד לפנינו. יש שורה של עניינים שקשורים למחשוב, ריין מכיר חלק מהם באופן אישי ומעורב בהם, שאין בהם ולפעמים יש בהם אפילו סתירה גמורה לתפקידים שיש לנו כאחראים על שמירת התיעוד. אני יכול לומר בצער רב שיש היום כבר הוויה כזו, שחומרים רבים שנוצרו במדינה הם חומרים שהלכו לאיבוד או שהם מחייבים אותנו מאמץ עצום כדי לנסות להציל אותם, משום שהמדינה לא קבעה נוהלים או לא בנתה את המנגנונים שיגנו על החומרים מן הסוג הזה. לגבי דידנו, לפי התפקיד שלנו, השאלה באיזה פאזה החומר נמצא היא לא שאלה מעניינת לגבי החוק. היא מעניינת מבחינה טכנולוגית, אבל לא מעניינת מבחינת החוק. לגבי דידנו, כל חומר שנוצר הוא חומר שאנחנו צריכים לשמור אותו, אם חלים עליו התקנות שקיימות בעניין הזה. אתגר המחשוב מתפרץ אלינו, הוא לא מחכה לנו, והוא בא אלינו בנגזרות שונות,
גם טכנולוגיות שיש להן משמעויות משפטיות, וגם עניינים משפטיים שמבקשים מאיתנו להכיר בפתרונות הטכנולוגיים. אתם יודעים את זה, יש לחץ שנכיר בסריקה היום, נניח כחומר שהוא ממיר חומר ניירי בבתי משפט וגם במקומות אחרים. סוגיית החוק של החתימה האלקטרונית היא סוגיה מרתקת שהונחה על שולחננו לא מזמן. כלומר, משימה נוספת של הוועדה הזאת, אני חושב, זה לדון במתח שקיים סביב סוגיות המחשוב והחוק, החוקים הקיימים. אנחנו גם בני 54 בכל מה שקשור בחשיפה. אני חושב, אני לא חושב, אני יודע שמי שחוקק את החוק וידע שיש מה שנקרא חיסיון בנקאי, ויש מה שנקרא ביטחון לאומי ויחסי חוץ, ומה זה צנעת הפרט, לא התכוון שסביב שלושת הרכיבים החשובים האלה לא נפתח שום תיעוד לציבור. כל התיעוד פחות או יותר נופל איפשהו במרחב הזה. אלא שהוא חשב שמדינה דמוקרטית, בחוקים שקיימים, מתמודדת גם עם הצורך לשמור על הסודות החשובים שלה, ואין מדינה נורמלית שלא שומרת עליהם, ואני ודאי לא ישותף למהלכים שפוגעים חלילה בביטחון מדינה והאינטרסים שלה, אבל באותה מידה היא גם חשבה שצריך לפתוח מה שצריך לפתוח לציבור. ואתם יודעים שיש גורמים שונים, שאני גם נפגש איתם, גם אומר להם את דעתי, שחושבים שהמצב הצבירה הכי טוב לתיעוד היסטורי זה המצב הגרוס. ואנחנו הרי לא מאמינים שזה המצב שצריך להיות. כלומר, אנחנו צריכים לשמור את התיעוד, ובבוא העת לפי התקנות צריך לפתוח אותן. אנחנו בני 54, כלומר, חלק מהחומר שהוא מלאו לו 50, פקע הזמן האחרון שאפשר לחסות אותו, אלא אם כן נעשתה פרוצדורה מתאימה לפי החוק כדי להאריך את תקופת החיסיון. ויש פרוצדורות כאלה וצריך לעשות אותן. אני חושב שגם זה בטווח העיסוק שלנו. לגבי נושא כמו למשל חיסיון בנקאי, אם... כן, למה זה לא נכנס לחוק הזה? כי התחלת מלמטה? לא, סתם. אוקיי. כדי שהוא ימשיך את המהלך הזה על דרך משרד המשפטים, דרך הגורמים המתאימים, אני לא יודע איך עושים את זה עדיין, אבל ברור שהוועדה הזאת לא תעשה את התהליכים האלה. אני מצפה שהוועדה הזאת, מהידע העצום שצבור כאן, שאנחנו לפחות נמכין את הבעיות, נכין את ניירות המטה או איזה שהם רעיונות להתמודדות עם העניין הזה, מן הצד המקצועי שלנו, כל אחד מכיוונו, ואחר כך את העניין הזה נעביר הלאה לידי הגורמים המשפטיים, כדי שאם צריך לעשות תיקוני חקיקה ותקנות חדשות וכו' וכו' נעשה. זה ודאי תהליך שימשך זמן, אולי הוועדה הזאת תהיה הוועדה שהתוצרים שלה נראה אותם הכי רחוק משאר הוועדות בשל אופי הדברים, אבל המצע שיונח כאן, אני מקווה ב2-3 פגישות, אני לא בטוח שצריך יותר, ב2-3 פגישות שגם נכין אותן מאחת לשנייה, אנחנו יכולים להגיע למצב הזה. איך אני רואה את סדרי העבודה של הוועדות? קודם כל, היום זו הישיבה הראשונה, ואני מודה לכם שהתארחתם ובאתם. אנחנו מרשים לעצמנו, כשהמכשיר עובד, גם להקליט את הדברים כדי שנוכל אחר כך לשלוף מתוכם את ההמלצות, את הרעיונות שעולים כאן. אנחנו הופכים את זה לפרוטוקול, כשאנחנו מרכזים בסופו את ההנחיות, את ההמלצות, את הרעיונות לביצוע או לדיון חוזר. אנחנו משגרים אליכם את הפרוטוקול הזה להערותיכם, ואנחנו גם מטילים עליכם במרכאות ובלים מרכאות שיעורי בית. כלומר, יש לכם בתיקים חומרים שאנחנו נשמח אם כל אחד מכם יגיב עליו, וכל אחד בתחומי ההתמחות שלו יעיר עליו. כל חומר כזה שמגיע אלינו, עבודת המטה תאבד אותו ותחזיר אליכם שוב בצורה מובטת. תודה רבה, מיכל. תודה, אנחנו. לא, מישהי עוד ביקשה? אני מגישה לך כבר, גם בסדר, בבקשה. אם כן, אלה סדרי העבודה של הוועדה. אם יהיו לכם כמובן רעיונות והצעות, אז אנחנו רק נברך עליהן. ואנחנו נמשיך בזה שנעשה כאן היכרות של כל החברים. נתחיל מביטיה שתמלא באומץ ובמסירות רבה את תפקיד רכזת הוועדה. תציג בבקשה את עצמך. ביטיה ברקאי. מאיפה? היחידה לניהול. ראש ומורת ארכיון המדינה. אוקיי. אילנה בודובסקי, מנהלת היחידה לניהול ראש ומורת. ארכיון המדינה.
בריין נגן, היועץ המשפטי ללשכה המרכזית לסטטיסטיקה. רבקי בן ששון, ממחלקת ייעוץ וחקיקה במשרד המשפטים. יעל כהן, מהלשכה המשפטית של משרד ראש הממשלה. רבקה מרקו, בבקשה. מנהלת ארכיון הכנסת ואחראית לרשמות וחברה של ועדת הביאור של ארכיון המדינה. זוהר אלופי, אני כרגע גמלאית, אבל אני עבדתי 11 שנים במוסד הזה והקמתי וניהלתי את ארכיון העיר חיפה 23 שנים. אילנה אלון, ראש היחידה לפיקוח הדרכה וניהול רשומות בארכיון זוהר. ישי אתקביץ' מהייעוץ המשפטי למערכת הביטחון. אלכסור, ממונה על ארכיון זוהר ומערכת הביטחון. ואדוני נכנס בדיוק בשלב שאנחנו מציגים את עצמנו. אני מאוד שמי שחחזי, ממלא מקום ממונה על הפרסומים, הממונה על הפרסומים והתק"ם בחשב הכללי. יש לך פותיק בקופסה שכתוב נוגה וגם את השם שלך. תודה. אוקיי. טוב, אז אנחנו נתחיל בסבב של דברים, ואולי נבקש מאילנה שתציג גם מה שיש לנו בתיקים וגם כמה עניינים שעלו לפנינו, ואנחנו נרצה את התייחסותה של הוועדה. אני בדרך כלל שאתה מבקש ממני להציג, אני איכשהו לא ממש מתכוננת, אבל אני הרגשתי שכל הדברים פה כל כך מורכבים ויש כל כך הרבה דברים שאולי מה שאני אגיד לא יחסה אפילו את הכל. רציתי להגיד גם לכאלה שלא אולי לא כל כך מתמצאים ולא יודעים מה אנחנו עושים, זאת אומרת ארכיון המדינה פועל על פי חוק הארכיון בתחנותיו, ואנחנו פועלים על פי החוק בכל מה שקשור באכיפה והפקדת חומר בארכיון המדינה וגם בנושא הביאור. נושא הביאור, ארכיון המדינה הוא זה שמאפשר... ארכיון המדינה הוא זה שבעצם מאפשר למשרדים לבאר את אותו חומר שנמצא ברשותם. ברוב המקרים הם צריכים לפנות ולקבל את אישור או הסכמה או אי התנגדות של ארכיון המדינה לגבי ביאור החומר. נכון להיום אחוז החומר שמבואר באותם גופים, שזה לא רק משרדי ממשלה, זה גם רשויות מקומיות ומועצות דתיות, אותם גופים וחברות ממשלתיות שחוק הארכיון חל עליהן, אז היום, נכון להיום אחוז החומר שמבואר הוא בערך 90-92%, זאת אומרת רק אחוז קטן של החומר נשמר לצמיתות, וזה אותו חומר שמועבר להפקדה בארכיון המדינה. לגבי שאר הדברים, צריכים להגיש בקשה אלינו. עכשיו, איך נעשית כמה מילים פעולת הביאור? קיימות, כיוון שצריך לבקש מאיתנו היתר, וכיוון שהביאור נעשה על פי חוק, ישנן תקנות והנחיות לביאור, יש תקנות כלליות שמתייחסות לכלל המשרדים, שבעיקר בנושא של מנהל, משק, כוח אדם, שבעצם בכל גוף הרי קיימות, אותן פונקציות קיימות, ותקופות השמירה מוגדרות בתקנות, וכאמור צריכים להגיש לנו בקשה לביאור של החומר. יש תקנות ספציפיות לכל משרד ומשרד, שלפנינו יכול רשאי לבאר את החומר, וכך הוא פונה אלינו על סמך אותה תקנה. יש גם הנחיות, יש איזשהו הבדל בין תקנות והנחיות, אבל יש איזשהו פרק שנקרא הנחיות, שבעצם גם הן מגדירות את תקופת שמירה של החומר. ההבדל בינן לבין תקנות זה שהנחיות גם מגדירות חומר שנשמר לצמיתות, בעוד תקנות הביאור, רק ביאור. הנחיות מנוסחות פחות משפטית, הן מכילות את אותו חומר שלאו דווקא יש בו עניין משפטי, עניין לציבור, פה אנחנו מעדיפים שזה יהיה בתקנות ולא בהנחיות. והם בעצם מעין מסמך עבודה, מכילים גם הרבה טפסים, טפסים של גופים גדולים, שבו בתי הסוהר, ביטוח לאומי, ובעצם הן מעוות מעין מסמך עבודה של הגוף שיצר בדרך כלל יוזמה בה מהמשרד עצמו, בתיאום עם ארכיון המדינה, והדברים נקבעים, יש איזו פרוצדורה שלגבי התקנות לפחות זה יש חתימה, זה כמו חוק, ובעצם זה באישור השר הממונה שהוא ראש הממשלה, הוא צריך לחתום על התקנות, מתפרסם ברשומות. ולפי זה הגופים פועלים. אנחנו מאפשרים, לגבי המדיה האלקטרונית, זאת אומרת, ההתייחסות שלנו, התקנות והנחיות חלות על המדיה האלקטרונית, זה חומר ארכיוני לכל דבר, והתקנות והנחיות חלות גם עליהן. ואנחנו מאפשרים למשרדים שיש להם תקופות שמירה של חומר ארכיוני, אנחנו מאפשרים להם לצלם
אם יש חומר מקביל גם במחשב, אנחנו מאפשרים להם לבאר, כיוון שיש קבילות משפטית לחומר שבמחשב, אנחנו מאפשרים להם לבאר את החומר בנייר, לא, את החומר שמבואר, רק לביורנים, רק לביורנים מתייחסת, והחומר במחשב הופך להיות כחומר חסר ערך של מקור בטרמינולוגיה שלנו, זה החומר בנייר הופך להיות, והחומר במחשב הוא החומר בעל ערך של מקור, והוא מבואר על פי אותן תקופות שמירה, זה ההתייחסות שלנו. יש לנו איזושהי בעיה, אני מגיעה לזה, יש לנו איזושהי בעיה לגבי החומר הסרוק, מכיוון שלסריקה אין קבילות משפטית, זאת אומרת אנחנו לא יכולים לגבי החומר הסרוק להכיל את אותו, את מה שאנחנו עושים לגבי החומר חומר ממוחשב. יש לנו איזושהי בעיה לאחרונה, וזה באמת נצטרך לשמוע מה אתם אומרים, בוועדות הביאור שלנו, אנחנו בכל זאת, מתוך אילוץ, מתוך הכמויות הגדולות, שזה מתוך העניין של שעד כמה שאנחנו יודעים, החומר, כל נושא הסריקה נמצא בידי משרד המשפטים ועדיין לא מגיע לכלל סיום, אנחנו מאפשרים למשרדים לבאר את החומר בנייר כשיש להם חומר סרוק, למרות שאין לו קבילות משפטית, אבל זה, אנחנו עושים את זה גם בהמלצה של היועצים המשפטיים שנמצאים איתנו בוועדת הביאור, כי פשוט אנחנו לא יודעים איך לנהוג אחרת. נכון שזה כל דבר לגופו, אבל אנחנו בכל זאת עושים את זה. שלושה תקדימים מהישיבה האחרונה. כן, נכון, של משרד התחבורה, אנחנו נאלצנו להכיל את זה. לגבי התיאום, כמה מילים של בין החוקים, בייחוד זה בולט בנושא של של תקופות שמירה של חומר כספי, שזה סותר את פקודות מס הכנסה, ואנחנו מאפשרים, וזה כבר שנים, זה לא מהיום, אני אשמח חוות דעתו של בזמנו גם של יועצים משפטיים. שלום. יאללה, אני חושב שתצטרכי להביא כיסא. את יכולה לשבת לי את הכיסא. יאללה, יאללה, תיק, מה? תיק. אז אנחנו מאפשרים, זה גם אשמח חוות דעת של אגף החשב הכללי בזמנו, זה לפני שנים, לבאר חומר אחרי 5 שנים, חומר כספי, למרות שכאילו על פניו היינו צריכים לשמור על 7 שנים, ושוב אשמח חוות דעת ושיקול מקצועי, אנחנו אפשרנו את הביאור אחרי 5 שנים. כיוון שבאור הוא רשות ולא חובה, אז מי שרוצה לשמור את 7 שנים זה גם בסדר מבחינתנו, לפחות שישמור גם 7 שנים. מה שאני רוצה להעלות, שכל הדיונים בחוק חופש המידע וסריקה וחוק המחשבים והחתימה האלקטרונית, וכל אותן קבוצות דיון גדולות וועדות, ארכיון המדינה לא היה שותף לצערנו. זאת אומרת, זה לא, ואני חושבת שאנחנו יכולנו בהחלט לתרום ולהוסיף את ה, ואולי בגלל זה, ונגיע לזה, שכל הנושא של חוק חופש המידע, שלא חל על ארכיון המדינה, ויש פה איזשהו, וזה במיוחד כתוב בחוק, שכל מה שנאמר לגבי חוק חופש המידע לא חל על חומר ארכיוני שמופקד בארכיון המדינה. יש פה איזושהי אנומליה שנגיד אותם ישיבות ממשלה או פרוטוקולים מישיבות ממשלה שאפשר להגיש אותם עכשוויות לציבור, אנחנו לא יכולים, רק את פרוטוקולים שנמצאים אצלנו, אנחנו יכולים רק לחשוף אותם לציבור רק לאחר 30 שנה, כי זה, כי תקנות, על החומר שנמצא אצלנו, חלות תקנות העיון. זאת אומרת, יש פה... ראיתי שנכנסת, רשתות אולי? כן, יש פה מים חמים. אז יש פה אחד מה... זה סוג אחד. יש לנו גם בנושא של משרד הבריאות, יש לפעמים איזושהי סתירה עם תקנות בריאות העם, אז יש גם איזושהי סתירה לגבי תקופות השמירה של החומר. אלה דברים, ופה ושם אנחנו נתקלים בכל מיני. זהו בעצם, אני מניחה שאנחנו נוסיף דברים תוך כדי ה... אילנה, תודה רבה. נכנסה בדיוק יעל תדמור מסבאום, שהחומר שהכינה בשעתו משמש אתכם בתיקים. אז אולי יעל, אם את הספקתי תושש, אולי תתני לנו איזשהו מיפוי מהניסיון שלך. יעל היא גם משפטנית כאמור, וגם מנהלת ארכיון בת שנים. מנהלת ארכיון הבא, בת שנים. סליחה שלי, אבל גם זוהר. לא, יש לי. אז יעל, את בעניינים? כן. בבקשה. לא יכולה, כי לא בפרוס מדבר, אבל קודם כל, את חיה את זה.
רציתי את זה לבקשתו של יושב ראש האיגוד הארכיוני אורי אלגור, שביקש ממני להכין איזשהו קובץ של חוקים שנראה לו שהם צריכים להיות רלוונטיים לארכיונים. ביחד חשבנו מה יכול להיות. חוק זכויות יוצרים זה נראה מובן מאליו, וכמובן חוק הארכיוני, אבל התקבצו להם כאן באמת כמה חוקים. אנחנו הוספנו את חוק המחשבים. אתם הוספתם את חוק המחשבים, שאני חשבתי שהוא לא כל כך רלוונטי, הוא יותר רלוונטי לפקודת הראיות לטעמי, אבל אולי בעתיד, אני לא יודעת, אם באמת הרשומות האלקטרוניות ייכנסו ככה, ו... כן, אבל גם, טוב, לא משנה, לא יודעת איך נכנסת את זה. למה התייחסה לזה בתקנות הביאור? האמת שלי הייתה הפתעה כשניסיתי לכתוב על החוקים וראיתי כמה דברים באמת רלוונטיים וחבל שלא ידעתי אותם בתור ארכיונאית. למשל חוק הגנת הפרטיות. הדרך הקלה שבה אנחנו חושפים מסמכים שנוגעים לצנעת הפרט. זה פשוט, זה עבירה פלילית ממש. ואנשים צריכים לדעת את זה, כי הם יכולים, עלולים להיות חשופים, במיוחד שבימים המודרניים של היום, יותר ויותר, הימים האלה משפטיים כאלה. צריך לדעת את הדברים האלה. אז אני לא חשבתי שזה כבר ככה מופס, כי זה נעשה עדיין, זה נעשה רק עבור סטודנטים בסגנון המשפט שהייתה. אני מתוודה שאפילו אין זכויות יוצרים על הצילום של החוקים האלה. ביקשתי לכן לא להפיץ אותם, אבל אמרו לי שזה משהו פנימי כזה. אני מניחה שזה כשזה באמת יצא לאור, אז אני זכויות יוצרים מסוגו. אז מה שיש לכם כאן זה את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שהוא בכלל מאז כניסת חוקי היסוד בשנות 90 לתוקף, אז הם מנחים אותנו, ובעניין של ההגנה לפרטיות, יש בזה בהחלט, יש בזה משקל יתר בגלל חוק זכויות, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. גם בנושא של זכות הקניין שמאוד מאוד התחזקה בחוק היסוד הזה, ואנחנו כולם פה מכירים את חוק הארכיונים, אז אנחנו יודעים שלפחות על הנייר, לגנז יש איזושהי בעלות ממש, על החומר שנמצא אצל כל אחד ואחד מאיתנו בבית, אם הוא מוגדר כחומר ארכיוני. הבעלות שהיא באה לידי ביטוי בזה שהוא יכול לבוא ולדרוש מכל אדם ידיעות על החומר הארכיוני שנמצא בביתו. זה דבר שנראה לי שלא נשמע בעולם החופשי, דבר מהסוג הזה. אני כן יכולה להבין את זה בנסיבות שבהן מתקבל חוק הארכיונים בראשית בימים הראשונים של המדינה, ו... את התחושה שצריך לקבץ מכאן ומשם משהו כדי שיהיה כבר, יהיה כאן איזשהו דבר. קיים. בצרפת הגנז רשאי לחלט חומר ארכיוני פרטי לארכיב נציונל אם הוא מגיע למסקנה שהחומר הזה יש לו ערך למורשת הלאומית הצרפתית. סוג של הפקעה, כמו הפקעת אדמות אולי. באנגליה אני לא יודע, יש להם את הזכות לרשום את החומר ולהכיר בו, אבל יש על המשפחות שיש הרבה חומר, אלא ארכיונים פרטיים של המשפחות, ואז זה רשום במרשמה מיוחדת, אבל אני לא רוצה להיכנס אליו, אבל תדעו שזה קיים. וגם זה לא כל כך שונה מחוק העתיקות, שאפילו עם אצלך, עם הקרקע שלך, אתה מוצא עתיקות. נכון, זה לא שלך. זה לא שלך. זה של המדינה. היה מקרה, משפחה שמכרה או של סופר שמכר את ה... לפי חוק הארכיונים, לגנז יש את הרשות לעצור את החומר מלצאת לחוץ לארץ. זה נכון שהוא לא יכול לקחת את החומר אליו. הוא יכול לדרוש ידיעות, הוא יכול לבקש לצלם, אבל הוא יכול כן לעצור את החומר מלמכר החוצה או פשוט לצאת החוצה מגבולות הארץ. אני זוכרת של פרופסור אלסברג תמיד היה סיפור שהוא היה בשדה התעופה, עצר חומר. כן, את החומר שמצברות. אבל יש הרבה מאוד דוגמאות אחרות שהחומר כן נדד בחוץ לארץ. לפי דעתי, אם היו כאן בעניין של יהודה עמיחי, מנסים לעקוף את חוק הארכיונים, זה היה, חוק הארכיונים היה משתנה.
והם היו הולכים לבג"ץ וזה לא היה עובר. בגלל חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. לא היה עובר. לא היה עובר. אין לדעת גם. היה גם לדעת. היה עובר. כי זה גם העולם אחר היום. מצלמים ונוסעים ואפשר לנסוע לשם לצלם את החומר. במקרה הזה מדובר גם בקניינו של האדם. נכון. זכות הפנייה לזכות יותר. זכות יצירה וזכויות יוצרים על היצירה. אבל אם יש לי חומר שייך לאבא של סבא שלי, הנקודה הייתה שהוא לא נתן לצלם, לו הוא היה נותן לצלם, זה היה מכסה את הסעיף בחוק וזה היה בסדר. הוא לא נתן לצלם כי האוניברסיטה הסכימה לשלם את הסכום הנכבד הזה, רק בתנאי שזה לא יהיה בלעדיות לה. שתהיה להם בלעדיות, כי מה רוצה כל ארכיון וכל מוסד כזה? שיבואו אליו. חברים, הגנז לא יפעיל את סמכותו בנושא הספציפי, אבל הוא כן יפעיל את סמכותו בדיון. זאת אומרת, אני מציע שיעל תמשיך ו... כל עניין כזה הוא עניין כבד, צריך לדון בו, אז בבקשה יעל. יש לפניכם את חוק הארכיונים, חוק זכויות היוצרים, חוק משנת 1911, יש גם את פקודת, אחריו פקודת זכות היוצרים, שצריכים בדרך כלל לקרוא את שני החוקים האלה ביחד, פקודה היא הפקודה המנדטורית, ויש הצעת חוק כבר נדמה לי משנות ה-80, שמונחת במשרד המשפטים, ונורא חבל שהיא לא... למרות שהחוק הזה, אתם משפטנים? החוק הזה, למרות שהוא די מכסה גם חומר חדש, תחשבו על 1911, איך זה יכול לחסות חומר דיגיטלי וזה, אבל מסתבר שזה, ממשיכים לפסוק לפי החוק הזה. גם צו זכויות יוצרים, וחוק זכויות מבצעים ומשדרים. בקיצור צריך לקרוא את כל הדברים האלה יחד, בכל אחד יש משהו. חוק חופש המידע. שלדעתי באמת מציב לנו איזושהי בעיה, שחומר הוא פתוח ואחר כך הוא מיד נסגר ל-20 שנה, אז זה לא, הדעת לא סובלת את זה. יחד עם כל הנושא של חומר ביטחוני, שגם, אני לא יודעת אם אתם הייתם מעורבים, כנראה שאתם בארכיון צה"ל היו מעורבים, כי עובדה שחומר הזה נשאר מחוץ לחוק, לחוק חופש המידע. משרד הביטחון בטוח היה מעורב. אנחנו היינו מעורבים, בחוק חופש המידע היינו מעורבים. כן. לגבי היבט הארכיוני, לא עלה כל כך הרבה היבט הארכיוני למען האמת בחוק חופש המידע. כל הדיונים על חוק חופש המידע... השאלה באותה תקופה הייתה שגם חוק הארכיונים עומד בפני שינויים. אז קבעו בחוק חופש המידע שזה לא יחול על חוק הארכיונים, אני אמשיך פה לחוק הארכיונים חדש. היו טיוטות בשנת 99. נכון, 99, יש מסתובבות לחוק הארכיונים חדש ומקיף, ומכיוון שגם הם, אני לא יודעת איפה הם נקבעו, נעצרו בכוונה, בגלל, גם בגלל בקשה של הגנת, התחילו התהליכים ו... נכון, יש כבר טיוטה די מתקדמת. יש טיוטה שאפילו יכולה להניח על שולחן ועדת שרים. אני אומר ככה בעניין החוק, כי בשלב שם אני הייתי מעורב פה כשנכנסתי לתפקידי. הטיוטה נעצרה בסבב שעבר במשרדים בשלהי התקופה של הגנז הקודם, פרופסור אביתר פריזל. עם כניסתי לתפקיד ובתקופת החפיפה, הוא העלה את העניין הזה גם בפניי, ואני ביקשתי ממנו לעצור את העניין הזה, כי היה ברור שאנחנו הולכים להערכות אחרת במערך, ושיהיו כמה דברים שקרינו על החוק, ומכיוון שזה תהליך ארוך, ואתם יודעים את זה טוב ממני, לא רצינו ליצור במצב שמתחילים את המהלך הזה, ואנחנו עוצרים אותו ומתחילים מהתחלה. ההתכנסות הזאת היא חלק מהאיכות שלנו כדי לבוא עם תפיסות מותקנות ומקצועיות לחוק, כי כפי שאני למדתי את החוק בטיוטה הקודמת, חלק מה שאנחנו עושים כאן לא בא לידי ביטוי שם. ואז היינו עומדים באותו מצב, שחלק ניכר מבעיות היסוד שאנחנו כבר ממפים כאן לא היו נפטרות עם אותו מהלך של חוק, ואתם יודעים כמה זה היה לוקח לנו לעשות, להגיד אופה קורס, שכחנו משהו ונתחיל מתחלה את העניין. אז אני בסך הכל שמח שזה לא נגמר התהליך הזה, וצריך לעשות אותו עכשיו נכון. יהיה גם שם. חוק הגנת הפרטיות, דיברנו, הזכרתי את זה בתחילה, חייבים ללמוד את זה היטב, לדעתי חייבים גם לתת איזשהם הנחיות לארכיונים, במיוחד היום, כשהמחשבים נכנסים לארכיונים, המידע הזה הרבה יותר זמין, אתם מכירים את הנושא של מאגרי מידע, זה ממש חייבים, יש ארכיונים שחייבים להודיע לרשמת של מאגרי המידע, לסוג החומר שיש, שנשמר אצלם. למרות שבעניינים ההיסטוריים יש פחות, יש איזה שנקלות, אבל חייבים להירשם. ופגשתי אותה באיזשהו כנס, והיא אמרה לי שהם הכינו עבור ארכיון המדינה איזשהו דוח בשביל... הממוצן יוספה, נכון, כתבתי לה, היא ביקשה שאני אכתוב לה כדי לקבל, עוד לא קיבלתי תשובה, זה היה לפני כמה חודשים.
אבל היא אמרה שהם הכינו דוח מאוד מקיף ומפורט, לא הגישו לכם אותו בסופו של דבר. מה לעשות בעניין הארכיוני? יוספת הפיר, עורך דין, רשמת מאגרי המידע במשרד המשפטים, הם יושבים בתל אביב. כדאי ליצור אותם קשר רשמי יותר. מה שאני באופן אישי, אם כשנכנס לנושא הזה אני אגיד מה אני עשיתי במרכז רבין כדי איכשהו להימלט מהרישום, אבל זה לא כך להימלט מהרישום, אלא לא להיות חשופה לאפשרות שמישהו יעשה במאגר המידע שמכיל שמות וכתובות ועיסוק וכל מיני דברים איזשהו שימוש לרעה. שאני חושבת שכדאי לעשות את זה בכל הארכיונים, וצריך לחשוב על זה עכשיו בנושא של המחשוב הכלל הארכיוני. חוק החתימה האלקטרונית, הוא נוגע לנו גם בנושא של רשומות אלקטרוניות, כמו חוק המחשבים, ברגע שמסמכים מועברים, מסמכים אלקטרוניים, גם חתימה אלקטרונית, יכולים להיות מסמכים מקוריים, אז זה קשור אלינו. וחוק איסור לשון הרע, שגם כן אנחנו עלולים ליפול בו בפעילות היומיומית הארכיונית, שלא בכוונה. יש כבר תביעת לשון הרע נגד מנהלת ארכיון חיפה. כן, בקשר לאיזה... ודווקא בקשר לעניין ארכיון. כן. טוב, אחר כך נשמע את הפרטים. אני לא בקיאה בפרטים, אני יודעת שיש עמדה... בסדר, זאת לא רלוונטית. יעל. טוב, נכנסתי גם את כללי לשכת עורכי הדין. אני כבר לא זוכרת. כן, שמורת חומרות האלה במשרדי עורכי דין. כן. זה באמת חשוב. כן. טוב, שם זה יותר קשור לחומר של הלקוח, כל עוד הלקוח לא מאשר את הבירור. דווקא אני מוכרחה להגיד שלמדתי הרבה על הארכיון כשהגעתי למשרד עורכי דין. איך שומרים חומר, היעילות, המהירות, כי אין מה לעשות, זה עניין כלכלי נורא. וצריך את המסמכים, במגזר הפרטי זה עובד אחר. זה עובד נפלא. אבל הם שומרים גם ב... תיקים דיגיטליים? גם דיגיטליים, המערכת הממוחשבת היא כל כך חכמה, כן. הם גם סורקים, הם גם שומרים, וגם נעזרים המון במגנזות החיצוניות, ומקבלים את המסמכים בו ביום. מערכת הבנקאות ומערכת חלק מעורכי הדין המתקדמים שלהם, ודאי שחברות תעופה ומגזרים עסקיים אחרים מקדימים את המדינה בדור שלם בנוע בכל מה שקשור בעצירה של מידע. ברעיון שלי לעבודה, בהתמחות, סלם העורך דין, הוא אמר, נורא שמח שאת תבואי, אז בטח תעזרי לנו קצת גם בנושא של הארכיון, תראה לי נראה להם ארגזים. אמרתי לו, אחרי שבוע, אין מה, אני לומדת מכם. אה, איזה יום. טוב, זה קשור גם לעניינים של הפרטה. בבקשה, תודה יעל. מישהו רוצה להגיב על הדברים בשלב הזה? בריין, אתה רוצה לדבר קצת על חוק החתימה האלקטרונית? אני אדבר באופן כללי על החום הדיגיטלי. רק מודעים להבדל מהותי בין החומר בנייר וחומר דיגיטלי, במובן זה שחומר על הנייר, אם אתה מכין אותו ואתה שם אותו ואתה לא עושה שום דבר, הוא נשמע. ושאלה מה אתה עושה איתו לאחר מכן. ואתה רוצה לחסל אותו, אם אתה רוצה לבאר אותו, אתה צריך לעשות פעולה פוזיטיבית כדי להשמיד אותו. חומר דיגיטלי הוא ההפך. אם אתה לא נוקט בפעולות פוזיטיביות, הוא לא נשמר. עכשיו, כל החוקים הקיימים היום, מעשה הם מעידן של הנייר. כל ההנחיות, הכל, כמעט הכל הוא בתפיסה של מה שקיים יתקיים אלא אם כן אתה מבאר אותו. בעידן הדיגיטלי אנחנו צריכים להסתכל על זה בכיוון ההפוך. צריכים לנקוט בפעולות פוזיטיביות כדי לשמר את החומר, וצריכים להוציא, או לפחות את החוקים צריכים להיות מתואמים לכך, ההנחיות צריכות להיות מותאמות לכך. עוד דבר, בהיבט הזה של החומר הדיגיטלי, יש שימור, באופן טבעי, אבל השימור הזה תמיד, מי מעורב בתהליך של יצירת מערכות דיגיטליות? יש שני סוגים של אנשים בעיקר. יש אנשי מחשוב ויש בעלי מקצוע באותו משרד. עכשיו, מה
המטרה שלהם. מעשה, המטרה היא תפעולית, התפעולית. יש מגדירים את הצרכים של המשרד, בונים מערכת באמצעות אנשי התכנות, והמערכת הזאת משמשת את המטרות האלו. לא תמיד, הייתי אומר לא תמיד, בדרך כלל, המעורבים בהליך אינם מסתכלים הלאה. כמעט בוודאות, בוודאות לא מסתכלים על חוק הארכיוני, לא חושבים, לא חושבים על מה צריכים לשמר לטווח ארוך, יכול להיות שאפילו לא חושבים על היבטים משפטיים מסוימים במשרדי הממשלה במיוחד, של אולי חובת שימור חומר או חובות מבחינה משפטית מעבר לחוק הארכיוני. בהקשר שלנו, חוק הארכיוני הוא מה שקובע, וצריכים איכשהו להחדיר לתהליך של בניית מערכות ממוחשבות במשרדי הממשלה, צריכים להחדיר את המודעות לכך שיש יעדים יותר מיעדים מיידים או אופרטיביים, שיש יעדים לאומיים שצריכים לקחת בחשבון ולבנות את המערכות על מנת שהם ישמרו את החומר בהתאם לחוק, בהתאם לחוק הארכיונים, ואולי בהתאם למטרות נוספות. וזה גם קשור לחוק החתימה האלקטרונית, שלמעשה עד כאן בונים מערכות שאמורות לשמש את המטרות המיידיות של התפעול של החתימה האלקטרונית, אבל עוד לא נתנו את הדעת באופן מפורשות להיבטים של שמירת החומר לפי חוק הארכיוני. תודה. יש מישהו רוצה להתייחס לנושא הזה? לא לנושא הזה. עכשיו. אני רוצה להגיד שאלות לבריין. אז קראתי שלי עד כה. לא, אם ידוע לך על מקומות או בארץ או בעולם שיש התייחסות לכל הנקודות ש... בארצות הברית נאורה. מתייחסת ל... יש לה הנחיות. עכשיו, יש הנחיות ספציפיות לגבי שימור חומר בחומר אלקטרוני. הנחיות בקשר לחתימה אלקטרונית. אבל מה שאני מבין, שאף על פי שלנער יש הנחיות רבות, יש בעיה של אכיפה עבור משרדים השונים. הכל יפה על הנייר, אבל מה שקורה תכלס בשטח הוא רחוק מן התמונה הברודה הזאת. אנחנו באמצע התהליך. אוקיי. אני דווקא רוצה להתחיל עם כמה אנקדוטות שגם ראיתי השבוע בעיתון, גם הבוקר כבר שמעתי, אני לא יודעת אם מיקל שמע חדשות ברדיו, אבל יש ביאור, היה ביאור רציני מאוד בשגרירות בפריז, כל הבניין נשרף, ודיברו על סליחה, אני שמעתי בדרך על המחשבים שנשרפו, לא רק המחשבים, סליחה, אז השגריר השתמש במילה הכי טובה לעניין, הלך לנו הזיכרון. זה הם אמרו במובן הרחב של הבניין. השיחה שהייתה בעיניי, האסוציאציה הראשונה שלי הייתה וגליה מאור והתפטרותה אלי ברנבי, פרופסור אלי ברנבי, אחד המכניסים לארץ את הפיסות של הענל, של הזרם האינטלקטואלי וההיסטוריוגרפי הזה. והמושג הזה שהוא השתמש בו, זיכרון, הוא הזיכרון מתוך אותה קבוצת דעה. וזו המילה הכללית שבתוכה יש הכל, גם את הדברים שהם בעל פה וגם את הדברים שאינם נייריים וכו' וכו'. אז הוא בחר לא במקרה, הוא לא אמר סתם זיכרון, הוא בעצם אמר את המילה הכי מקיפה. ואני מאוד שמחתי לשמוע שהוא אומר את זה, כי הוא בעצם הצביע על הקטסטרופה, כי הזיכרון על כל מה שהוא מגלם בעצם עבד שם. אני לא שמעתי את דברי אלי ברנבי, אלא אני שמעתי כבר את השיחה שהייתה באולפן בין דליה יאירי וחנן קריסטל והציר בשגרירות. ודווקא חנן קריסטל היה זה שאמר עשרות שנים של זיכרון של שגרירות. והשאלה שהם העלו, והיא שאלה מאוד נכונה, והם התייחסו אליה כמה פעמים, הגיבוי לחומר שבמחשבים. הם לא התייחסו כל כך לתיקי הנייר, ואני לא יכולתי לצעוק להם מהמכונית מתיקי הנייר, בוודאי יש גם העתקים במשרד בירושלים, אבל הם התייחסו דווקא לעניין באמת של הגיבוי לחומר של המחשבים עם
השגרירות שמרה גיבוי במקום אחר מחוץ לבניין השגרירות. זה הערה אחת לעניין הביאור. נקודה שנייה, יקרה מזלי השבוע במקרה לגמרי, הייתי בבית כששודרה בטלוויזיה ישיבה של ועדת החינוך בכנסת על קידום ושימור הזמר העברי. ואני מציעה שריבקה תביא לך את הפרוטוקול של הישיבה הזו. הוא יהיה לאינטרנט. כי הוזכרת כמה פעמים. לא בשמך, אלא כגנז המדינה על ידי מנהלת הפונוטיקה. וכיוון שלא שמעתי את כל הדיון, אלא נכנסתי באמצעו כששמעתי את המילה ארכיון, מהר רצתי לראות על מה מדברים, הבנתי שדובר בפקודת העיתונות, שזו פקודה שנוגעת גם לענייננו, משום שעל פי פקודת העיתונות, מי שלא יודע, כל מוציא לאור חייב לתת עותק של הדברים שלו לספרי הלאומית. זה חוק הספרים. זה חוק הספרים. כן, זה לא רק אז כנראה שלגבי הפונוטקה זה חל גם על העתקי יצירות, אני לא... לא, פקודת העיתונות יש שם סעיף באמת לגבי מסירת עותקים לאחיון, אבל יש לו את חוק הספרים. של השנה האחרונה שתוקן בצורה משמעותית עם עותק אחד לבית הספרים הלאומי, כל מוציא לאור עותק אחד לבית הספרים הלאומי, לארכיון, אלייך, זה כבר קיים המון שנים, יושב ראש הכנסת גם הוציא איזה כללים לגבי מה הוא רוצה בכנסת, נכון? אבל ארכיון המדינה כבר לא מקבל את כל הספרים, אלא אם כן אנחנו מבקשים. כן, אבל בסדר, לא משנה, הנקודה שלי הייתה דווקא לעניין הזה של הפונוטקה, שהנה העניין עולה ולא היה אף ארכיונאי בישיבה הזו. לעניין אחר, כשדובר עליו קודם כאן עם חומר פרטי או חצי פרטי ואיפה מפקידים, קראתי בעיתון, היה לפני שבוע או משהו כזה, שבארצות הברית מתנהלת תביעה משפטית נגד הנשיא בוש. מסתבר שאת החומר שלו כמושל טקסס הוא העביר לספרייה הנשיאותית של אביו. ויש, הבעיה היא למי שייך החומר, האם למדינת טקסס, לבוש כאיש, או אם הוא יכול לעשות איתו. שם יש העניין, ומתנהלת תביעה משפטית של מדינת טקסס, כנגד הנשיא בוש, על החומר הזה. וגם תביעה משפטית נגד רודולף ג'וליאני, שלקח את החומר של הלשכה שלו והכניס למגנזה פרטית. והוא כפשרה אמר שהוא מוכן לתת לעיין לאנשים, אבל אחרי שהתייעצו איתו ורק באישור מיוחד. כמו כל פוליטיקאי בארץ. ויש על זה עכשיו בארצות הברית גם ענייני של שינוי חוק, וזה חוקי מדינות והחוק הפדרלי, והדברים האלה מתקשרים יפה מאוד, שאנחנו גם כדאי שניתן את דעתנו לכל הדבר הזה. אני רק רוצה להוסיף שהייתה תביעה גם נגד הגנז האמריקאי, על כך שהוא לא הנחה את המוסדות, את רשויות השלטון, איך לנהוג בחומר באימיילים. לאורך השנים. נכון. עכשיו הם כבר יש להם הנחיות, כן, אבל עד לפני 3-4 שנים לא היה החומר אבל הלך לאיבוד. כן, עכשיו נוסף לענייננו, לעניין החוקים ש... כאן זה הולך הרבה לאיבוד. אז זהו, תיזהר טוביה, אז אנחנו עושים כל מה שקורה באמריקה. אז אני אספר משהו בקשר לאיבוד. כבר שמעתי זה 7 תביעות פוטנציאליות ברבע שעה האחרונה. נוסף לעניין של פקודת העיתונות, יש גם עניין של חוקי התכנון והבנייה, שחלים בעיקר ברשויות המקומיות, ובחוקי התכנון והבנייה יש הוראות מדויקות לעניין של התיוג דווקא, אבל אנחנו יודעים יפה מאוד שהביאור הרבה פעמים תוצאה של התיוג באחד קשור לשני, וכדאי היה בשלב מסוים גם לשים לב לעניין הזה. ואני, יעל, תתקני אותי לעניין מאגרי המידע הממוחשבים, עד כמה שאני קראתי את החוק של מאגרי המידע, הגדרת מאגר מידע... זה בחוק הגנת הפרטיות. בסדר, סליחה שלא ידעתי נכון. אבל עד כמה שאני קראתי את הגדרת מאגר המידע, ואם אני זוכרת נכון, מדובר אך ורק על חומר שנמצא במחשב. נכון. לא מדובר על חומר שבכרטסות וכו'. אז תתאים להיערך אל הארכיונים, תמשיכו להחזיק את החומר בנייר. זה מה שאני אומרת. תמשיכו להחזיק את החומר בנייר, כי הוא מוגן. צריך להנחות. כי הוא מוגן. לא, נניח אפילו אם אתם כן מעלים. יש מספיק שאתם כמה פרטים לא מעלים, או שאתם עושים... לא, פילטר זה לא יעזור. באמת, לא להעלות למחשב, אתם מוגנים. עכשיו, זה לא שאתם מוגנים כי אתם לא רוצים להיות תחת שליטה של מישהו ופיקוח, כי בהתחלה חשבה שזאת ה... כי אתם שומרים את זכויות האזרח? אנחנו שומרים, אנחנו פשוט שומרים. את רוצה להגן על הפרטיות של אנשים?
ההגנה הטובה ביותר, שזה פשוט לא יעלה למחשב, אז לא יפרצו את זה. זאת אומרת, יפרצו ולא יהיה מה. לא יהיה מה, בדיוק כך. טוב, זאת אומרת, כל מה שחשוב לא לשים על המחשב. בדיוק. אילנה. עדיין, רק הערה לגבי זה, עדיין יהיה אפשר להעביר את המידע. זה שהוא לא יהיה צריך להיות רשום אצל הרשם. להפך, הוא יהיה מוגן יותר טוב בכך שלא יוכלו להעביר אותו. אני אהיה פה הערה, תראו חברות וחברים, אני... זה לא יכול להיות שאנחנו נציע פתרונות שבעצם אומרים שהדרך הטובה ביותר כדי להתמודד עם המתח בין שני התפקידים שלנו זה בעצם לא לנקוט מעשה ולהמשיך באיזושהי הוויה שבעצם עולם המחשוב לא קיים. לא, זה מה שאמרנו. לא, אבל זה מה שמשתמע ואני ודאי לא מקבל את זה. צריך למצוא את הדרכים שהחומר יהיה ממוחשב, סופר ממוחשב. ויחד עם זה, שמה שצריך לעשות כדי שחלילה לא נפגע באף אחד, יהיה בתור זה. כי הדרך לעשות את, להימנע מזה, שנסגור את זה במקומות כאלה וכאלה, אני לא בטוח שזה מה שאנחנו מכוונים. Okay. צריך ליצור מצב שאנחנו מגנים על זכויות היוצרים. אחד האתגרים הגדולים שרק נגענו בו ואלינו אותו, יעל אלת וזה עולה כל הזמן בהוויה, זה סוגיית זכויות היוצרים, שברגע שאתה שם את זה באינטרנט, בעצם אתה מפר אותן. מי שקצת מחשב ארכיון בעבר יודע שכל מסמך שניתן לנו, ניתן לנו על בסיס של הגדרות שהיו לפני בכלל המחשוב. ארכיונים שמצלמים, ארכיונים שמקבלים חומרים, זה על בסיס ההנחה שזה יושב רק אצלם. אם אנחנו מעלים את זה לאינטרנט, בוודאי שצריכה להיות פה. אנחנו הבאנו את זה בפני הייעוץ המשפטי של משרד ראש הממשלה כדי לנסות להציע איזושהי תשובה מסודרת, ואם יש צורך בתיקוני חקיקה וזה וזה, גם את זה צריך יהיה לעשות. כך שזה ברור מאליו שצריך לעשות את זה. כרגע אין לנו תשובה על זה. מה שאנחנו עושים, אנחנו ממפים את הבעיות, אבל... אבל הבעיות הן... יעל, אני לא יכול ככה, סליחה, לא, תסלחו לי, אי אפשר ככה. שכאילו אין מחשב. לא, יש מחשב, זה אתגר עצום. יש לו גם היגיון רב. הוא גם מייעל את השירות, הוא גם נותן זכויות לאזרח, הוא גם מאפשר לו לראות חומר. זה לא רק מינוסים בדבר הזה. אז את זה אנחנו צריכים לעשות רק ככה שחלילה לא תיפול שגגה מלפנינו. וזה צריך להיות הקו. סליחה, אילנה הייתה ביקשה. רציתי להגיד כך. קודם כל, לגבי חומר שמגיע לציבור, אותי תמיד מטריד הנושא של חוק חופש המידע והאחראים על חוק חופש המידע במשרדי הממשלה בגופים השונים. מתוך הניסיון שלי, האנשים שממונים לתפקיד הזה יש החלטת ממשלה, שאומרת שבכל משרד ימנה חוק חופש המידע. עד כמה שאני יודעת, האנשים שממונים הם אנשים לא מתאימים, הם אנשים שלא מתאימים. אני מאוד חוששת ממסירת חומר לציבור שמכל בית שהוא היה אסור להם לעשות את זה מבחינת עניין של צנעת הפרט, סודיות והכל. אנחנו שהתייחסנו בקשה של נציב שירות המדינה לקביעת מעמדם של החיים לרשומות, הגשנו איזושהי, הייתה איזושהי ועדה והגשנו את המסקנות שלנו, חשבנו שמי שצריך להיות במשרד אחראי על הנושא הזה, זה דווקא אחראי לרשומות בכל משרד, שהוא מכיר את הדברים, והוא שאמור להיות הארכיונאי, שהוא זה שיחליט על הדברים. אני מאוד מטריד אותי הנושא, למזלנו, ומתוך מה שאני שומעת ממשרדים, אין כל כך הרבה פניות, בניגוד למצופה שחשבו שמי יודע מה, ואנשים לא כל כך מבקשים, כמעט ואין מעט יש בקשות, אבל כדי לקלקל או כדי לעשות איזשהו נזק כזה או אחר, גם מספיק במספר מועד של בקשות, ואני חושבת שצריכים את הנושא, ושוב, גם בעניין של חוק חופש המידע, לא התייעצו עם ארכיון המדינה ולא שאלו, והדברים על מזכירה שאין מה לעשות איתה, או לכל האנשים הכי לא מתאימים, דווקא להם נותנים את האחריות, וזה לא נכון. עכשיו לגבי העניין של האימיילים, יש לנו סיפור מהשטח, אני קיבלתי פנייה ממשרד החינוך, שאלו אותי מה לעשות עם אימיילים שמתקבלים למשרד. שאלתי איזה משרד, זה היה ממש דבר עכשווי מהחודש האחרון. אמרו, חומר בכל מיני נושאים, גם בנושא של שאלות ותשובות, שזה חומר מבחינה ארכיונית שהפחות חשוב לפי הטרמינולוגיה שלנו, אבל מצד שני גם מגיעים אימיילים שנוגעים ללשכת השרה והתכתבות חשובה. והתשובה שלי בכתב הייתה למשרד, כיוון שיש חומר שאנחנו מייחסים לו ערך מחקרי היסטורי, לשכת השרה, ואנחנו מבקשים לשמור את האימייל, זאת אומרת להוציא פלט בנייר, לשמור עותק בנייר, כי זו בכלל ההנחיה המקצועית של ארכיון המדינה, שחומר שיש לו ערך לשמירה לצמיתות, אותו חומר שהיום הוא כ-8%, וכוונת הוועדות הוא לשמור יותר, זה הרעיון של לשמור יותר חומר,
אנחנו מבקשים לשמור גם בנייר, זו ההחלטה המקצועית שלנו, תשמרו גם במחשב, תשמרו עותק בנייר, כי אנחנו לא יודעים לגבי החומר האלקטרוני כמה זמן הוא ישמר. אז זו הייתה ההחלטה שלי. עכשיו, ההחלטה הזאת זכתה, קיבלתי קיתונות של שופכים, כן, של שזה לא מקצועי וזה ארכאי, והיום בעידן הזה ובעידן המודרני למה צריך לשמור בנייר? אז מה עשינו? אז למה אנחנו, אז מה החוכמה עם כל המחשב אם אנחנו שומרים גם בנייר? זאת אומרת, אז יש לנו בעיה בנושא הזה בכלל של שמירה בנייר ושמירה בחומר אלקטרוני. יש לנו גם משרדים מאוד חשובים, מאוד סודיים, מאוד שאנחנו באים אליהם ש אין, לא מוכנים להוציא עותק בנייר, ואני לא כל כך סומכת גם על הגיבויים, מכיוון שאתם יודעים, המודעות הארכיונית היא מודעות שהיא לא גבוהה מצד המשרדים. אז היום משרד נותן ומאפשר לגבות, ועוד שנתיים הוא יגיד, אין תקציבים, אל תגבו, לא מעניין אותנו, ואז איפה החומר אם אין עותק בנייר? זאת אומרת, בהחלט יש בעיה עם הנושא הזה. מה שבריין אמר קודם, לגבי כל הסוגיה של חומר ממוחשב, ההתייחסות של המדינה לעניין הזה, זה בעצם ההפשטה של הדוגמאות שאת אמרת, וברור לגמרי שצריך לתת את הדעת על העניין הזה. ברור גם לגמרי, וחבל פה על הדיון, שלא יהיה מצב שתהיה נגזרת ניירית של כל החומר המוחשב. לא יהיה מצב כזה, אין לו היגיון, אנחנו גם לא נעשה את זה. זה לא מעשי. מה שצריך לעשות זה להגדיר בתקנות ברורות, חכמות, ראויות, מה החומר שאנחנו רוצים בו גם את הנגזרת הניירית שלו. ואנחנו בוועדות אחרות מנסים להגדיר בכל אחד מהתחומים איזה חומרים אנחנו רוצים לשמור בצמיתות, ואנחנו גם נגיע גם לסוגיה הזאת של הקשר בין הנגזרת המסוימת הזאת לחומר המחשב. אבל זה ברור לגמרי שאנחנו נשים לעידן כזה. הערה נוספת לגבי השאלה של צריכה של המידע שיש במשרדי הממשלה. זה לא מעניין אותי מה היום המצב. צריך להסתכל מה יהיה המצב שהאזרח גם יבין שהוא נכנס לבעיה כזו. ההורים שלנו גם כן לא ידעו הרבה דברים, ואנחנו כן יודעים היום, והילדים שלנו יודעים דברים שאנחנו לא יודעים. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות את ההיערכות שלנו היום למצב של עוד שנתיים, עוד שלוש שנים, והנתונים של היום ממש לא רלוונטיים לתמונת המצב. ככל שהאזרח נכנס לבעיה הזאת, ושמעתם רק בעניין הכנסות ששילמו. אם שמעתם את הנתונים, במבצע הזה חלק מהתשלומים שולמו באינטרנט. כשאדם הלך לטוב וקיבל סחרחורת שורה מי עומד שמה, אז גם אם הוא לא איש מחשבים גדול, הוא ניסה את האופציה הזאת כדי לא לשלם אחר כך את הכנסות המוגדלים. סכומי עתק שולמו דרך המערכת הזאת. לא כולם הם משייטים אותו אידיאלים באינטרנט, אבל עובדה שהכלי הזה נכנס. זה תהיה תמונת המצב בעוד מספר שנים. אנחנו ניתן שירותים רבים דרך העיקרון של הממשל הזמין. הממשל הזמין פירושו המחשובי ופירושו הארכיוני זה שהחומרים של המדינה שהיא חושבת שהיא צריכה להעמיד אותם לרשות הציבור יהיו במאגרי מידע אלקטרוניים. אנחנו צריכים לדעת איך שומרים אותם, איך משדרים אותם מעידן טכנולוגי לעידן טכנולוגי, ומה מתוכם אנחנו לא סומכים גם על זה. כלומר, אנחנו רוצים את הנגזרת הניירית. אבל אנחנו צריכים לתת תשובה לכל משרדי הממשלה שלוקחת בחשבון את העובדה הזאת, שאי אפשר להתעלם ממנה. מה יכלול בכל דבר? אין לי תשובה. אנחנו צריכים להחליט, בגלל זה עשינו את הוועדות האלה. וצריכה להיות החלטה שהיא ריאלית. כי אם תהיה החלטה שאנחנו לא סומכים על אף אחד וכו' וכו', זה לא מעשי. מצד שני, באותה מידה של תקיפות, צריך לתבוע מהמדינה, שמה שאמר בריין לגבי החלק הזה, שבו המדינה מסתכלת על המהלכים האלה באופק התפעולי שלה, ולא באופק ההיסטורי של צורך לשמור חומרים האלה גם לעוד 200 שנה ולעוד 700 שנה, זה יהיה חלק מתיק התכנון. כשאתה יוצא למכרז, וכשאתה יוצא לפרויקט, כמו שאתה דואג שתקרא לבניין, כי בלי תקרא אי אפשר לשבת בבניין, בתוך העניין כתוב שאתה גם צריך לדעת איך אתה משדרג את החומר מעידן לעידן טכנולוגי. לא היינו בעסק הזה, לא נתנו, לא שאלו אותנו, ועכשיו הגיע הזמן שישאלו אותנו ונהיה בעסק הזה. זה תפקידנו גם בוועדה הזאת. הערה נוספת שאני מרשה לעצמי לומר בשלב הזה. תראו, יש הגדרות של, וזה מקרין על מה שמעתם לגבי חומר ברשות הפרט והסיפור של בוש,
שאגב, זה מצב, אני חושב, ראשון בארצות הברית, שגם הבן וגם האבא היו נשיאים, והפרזידנשל לייבררי של האבא, אולי כאחסני גם לבן. כן, אבל מדבר על החומר שלו כמושל מאוד. אני יודע, אני יודע, אבל הוא מכין כבר. אבל אתם יכולים לאחד את זה. זה הרעיון לפי דעתי. זה הרעיון של... גם כמושל. גם כמושל, בארכיון הנשיאותי. זה לא חשוב הדוגמה, חברים. אני סתם נותן זה כאילוסטרציה. מכיוון שזה מצב חדש בארצות הברית, בקנדי התכוונו לעשות את זה גם כן, אבל זה לא הצליח להם. אני משער שהאחוזה של שני הנשיאים, כמו שעושים לפי חוק באמריקה, של ה-Presidential Libraries, יש של שני האבא והבן, וזה יפה, וגם יהיה אולי נין, אבל זה האצולה. ואני משער שהם בונים את העניין הזה, ולכן יש את ההתנגדות. לנו גם כן יש במרכאות Presidential Libraries במדינת ישראל. יעל בא באחד מהם, אני הייתי מנהל של אחד כזה 8 שנים. זה בעצם העיקרון, זה לא מתוחצף ככה לצערנו, את הבניינים שיש, את האמצעים שיש, אבל זה הרוח של העניין. הארכיונים לא נותנים את החומר, זה הכי חשוב. וההקשר, ההקשר הארכיוני בעניין הזה, הוא מורכב גם כן, וזה גם כן חלק משולחנה של הוועדה הזאת. ואני רוצה להגיד במילה, יש אנומליות במה שהמדינה תומכת, או מה שהמדינה מאפשרת גם במגזרת הזאת. יש היום ניסיון להסדיר את הדברים דרך המוצא הציבורית ל... ראשי ממשלה ונשיאים שלחו לעולמם לעשות איזשהו סדר בעניין. גם בעניין הארכיוני יש סעיף בתור זה. יש מועצה ציבורית בעניין? לא, לא, יש חוק. גם הצעת חוק שמסתובבת. יש גם מועצה חוק חדשה. המועצה התכנסה לפני שנה פעם או שנה אחרי שנים. כן. ועברים בנציגים של הארכיונים? אני אגיד לכם, אם תשאו לי. חברים, אני שולט בחומר. תנו לי ל... תנו לי לסיים. כן, המועצה הזאת שהתכנסה, שבראשה יושב חיים ישראלי, שיש לו זיקה גם לארכיון שאני בא ממנו. וגם לשלך. וגם לשלך, ולא עוד כמה ארכיונים. מנסה לעשות סדר בעניין הזה, והגיע הזמן שהמדינה תעשה סדר בעניין הזה, כי יש גם דברים שהם באמת לא לכבודנו, שמשפחות מסוימות צריכות לחטט את רגליהן כדי לקבל כסף לאיזשהו משהו, ויש גם תופעות קשות בתוך העניין הזה, כמו שראיתם בטלוויזיה, לפני כמה זמן סביב הארכיון אשכול, ואנחנו ודאי לא שותפים לזה, ודאי לא נהיה חלק מזה, מהתופעה הזו, ואנחנו נתקן אותה. מכל מקום, בהקשרים הארכיונים, גם במה שנעשה היום יש אנומליות, וגם את זה צריך להסדיר. כלומר, כשאנחנו למשל מגדירים יעל, מה לעשות, איזה חומר ארכיוני להעביר לשלוחות שלנו, אפילו מודר מתוך החוק, אנחנו צריכים להחליט, למשל, אם אנחנו גם מעבירים חומר סודי, וסודי ביותר, או לא מעבירים. זו שאלה טובה שצריך לתת הדעת עליה. ויש לי עמדה בעניין הזה. למרות שאני בא מהארכיון שכן היה לו חומר סודי. כי השאלה שעומדת על המדוכה כאן, זה החומר הזה הרי הוא לא נפתח. הוא נפתח רק דרך הרשויות המוסמכות, שזה גנזך המדינה, ומערכת הביטחון על זרותיה. אז מה ההיגיון שישב שם החומר ויעמוד במועד לזליגה וללחצים המופעלים על ידי הבעיה שלנו, אם אנחנו לא רוצים לעמוד מצבים אלה? צריך לתת את הדעת על זה ולקבוע תקנות. ממילא החומר שיהיה פתוח לעיון יועבר לכל הארכיונים האלה. זה סוגיה אחת למשל. סוגיה אחת קשורה לתמיכות שהמדינה נותנת. אין סדר בעניין הזה. וזה גם מקרין על אופן הצירה של החומר והאחריות שלנו כלפי חומר. אם מדינה לא נותנת כסף לארכיון לקבל תמיכה, זאת אומרת, לשמור על החומר, אז הוא לא שומר אותו בתנאים הנכונים. לפי דעתי גם זה צריך להכניס לתוך התקנות וחוק הארכיונים והנגזרות שלו, שיהיה תאום. מצד שני יש גם מצב שצריך לעשות תאום הפוך דרך המועצה הזאת. אם המועצה הזאת בשל לחצים פוליטיים ומשפחות, אתם יודעים את זה, אנחנו חיים במדינה הזאת כולנו, תיצור מצב ששם נותנים, אז לארכיונים אחרים לא יהיה. והמצב הוא שבמקומות מסוימים כן משיגים כסף וכן עושים דברים שעם כל הכבוד גם למוסד הזה, זה לא בראייה לאומית, זה לא המקום הכי חשוב לשמירה או לניתוב הכספים. אז מבחינתנו, נניח כצד המקצועי של העניין הזה, לפי דעתי צריכה להיות אמירה, אפשר להתעלם ממנה, אפשר לא לקחת על חשבון, הרי אנחנו לא מחוקקים. אבל צריכה להיות אמירה מקצועית משלנו לגבי איך הדברים צריכים להיות ראויים. יש עוד כמה אנומליות בהקשרים האלה של תמיכה שהייתי אומר כאן. החברים שבאים, למשל מארכיונים, שהם שייכים ארגונית גם למסגרת אחרת, לפעמים נופלים בין הכיסאות. ולפעמים אומרים לי, אני שואל מה זה העניין הזה, אז אומרים לי, החוק לא אוסר עלינו את העניין הזה. אני אקח את הדוגמה לארכיון של שמעון לברי שהיה פה אתמול, בוועדה לענייני תרבות, שיושב בתוך אוניברסיטת תל אביב, או ארכיון לענייני החינוך שיושב בתוך אוניברסיטת תל אביב. הוא לא יכול לקבל כסף ממשרד המדע
לפי הנועלים של משרד המדע, משום שהוא אוניברסיטה. מהאוניברסיטה, תסלחו לי הביטוי, מקבל קדחת, כי הוא צריך להתאמך על ידי גורמים חיצוניים, זה לא מעניין את האוניברסיטה. אין פה שום היגיון בעניין הזה. התקנה היא תקנה טיפשית אם היא קיימת, צריך לתקן אותה. הכוונה, שאלה צריכה להיות, צריך לתמוך בגוף הזה או לא צריך לתמוך בגוף הזה? אם צריך לתמוך בגוף הזה, כי הוא חשוב והוא ראוי, צריך למצוא את התקנות המתאימות. לא יכול להיות מצב כזה שאני שואל את הגורמים, למה אתם לא תומכים או מאסור לי? אני אומר לו, לגופו של עניין, זה צריך לתמוך בו? התשובה היא כן. אז למה לא מוצאים פתרון לדבר הזה? כלומר, יש תקנות שאנשים חיים איתם כבר 100 שנים, שלא מאפשרים לעשות את הדברים האלה כדי שאותם ישויות יפעלו. אז מה אנחנו יושבים ועושים חוקים ואנחנו ממונים בתפקידים אם אנחנו לא עושים סדר בדברים האלה? עוד דוגמה אחת. אני בא מארכיון שהוא כתוב לפי החוק, חוק בן גוריון, חלק מהמכון. המכון לא היה קיים במשך שנים. מי שהחזיק את הארכיון זה היה אוניברסיטה. האוניברסיטה זה הגוף שכתוב במפורש בחוק שאסור שתתמוך בארכיון בשל המתח הטבעי שיש בין האינטרסים כאן. אבל מה היית צריך לעשות אוניברסיטה? להשאיר את הארכיון הזה ככה בחום של הנגב, היא כן תמכה בו, אבל בניגוד לחוק יש דוח מבקר המדינה. עכשיו, יש במשך שנים מאמץ שם, מהמקום שאני בא, כולל שלי, כדי לתקן את העניין הזה, כדי שיהיה מצב שהגוף הזה יתמך דרך המוסדות המתאימים כחוק. גם זה לא מסתייע בסופו של דבר בכל מיני דברים. כלומר, אני חושב שאנחנו צריכים לעשות גם מיפוי של כל המוסדות שנופלים מסיבה א' או מסיבה ג', בתוך התקנות שיש סתירות, אני מסתיר את הנושא שוב בשוליים של הדבר הזה של התמיכה הכפולה או כפל התמיכות, שזה גם כן צרה שנלחתה עלינו, שלא הייתה כוונה. זאת אומרת, גורם אחד נתמך בכיף פעולה מסוים על ידי שני משרדים. ככה עשו, ככה כל השנים. חוקקו חוק שאוסר את זה, פתאום הוא צריך לרדת לשליש את התמיכה שלו, כי הגוף... לא, יעל. כל הנושא של התמיכות הוא נושא מורכב בפני עצמו, שאני גם לא בטוחה שהפורום הזה וטיפול בחוק הארכיונים זה המקום המתאים לטפל בו. הנושא של כפל תמיכות זה הנחיה של היועץ המשפטי לממשלה, שנועדה לעשות סדר, לא לפגוע. להגן משאבים, באותו מקום שהוא המתאים לתמוך. אם ארכיונים צריכים להתמך בידי משרד התרבות החינוך והספורט, אז שם יאגמו את כל המשאבים, ושם יקבעו קריטריונים הגיוניים וסבירים. ואם צריך לתקן את הקריטריונים, זה בתוך תפקידי סמכויות. כן, אבל תדעתי על מצב מה קרה כיף כך, בדיוק. אני יודעת כמה זמן קרה קודם בא החוק. כן, אבל בא קודם החוק, יעל, בא החוק, או בא התקנה הזאת, ואחר כך בא התיקון של ההוויה. כלומר, הדבר הראשון שעשו זה בגלל התקנה הזאת, בעצם הפסיקו לשלול לתת כסף. הגופים האלה שנועקים וצועקים אלינו למה אנחנו לא עוזרים להם, הם נועקים כי התקנה הוסמה. אבל מי שעשה את החוק הזה צריך היה לדעת, כשהוא עושה את החוק הזה, שהמשמעות מחר בבוקר זה שהמוסד הזה לא יקבל כסף. עכשיו אני אומר, אם המוסד הזה לא צריך לקבל כסף, אז לא צריך לתת לו כסף. אבל אם הוא צריך לתת לו כסף, זו אותה מדינה, זו אותם אנשים, לא צריך להיות מצב שתקנה אחת עושה מצב אבסורדי למצב השני. ולפי דעתי, תפקידנו בוועדה הזאת, בין היתר, במקומות שאנחנו צריכים להגן עליהם, להיות הקול שלהם, הדובר שלהם. כי הם במשך שנים נופלים בתוך מצבים מן הסוג הזה, ואף אחד לא עוזר להם. ארכיון, מי לא יודע למשל שארכיון באוניברסיטת תל אביב לא קיבל עד עכשיו אגורה אחת משרד המדע? כל שנה הם חוזרים על הקול הזה, על הקריאה הזאת. זה לא אנומלי? צריך לפתור את זה, ואני מבקש את הסעד המשפטי של המדינה כדי לשים קץ לאנומליות עם הסוג הזה. תסלחו לי על זה שאני מרגש בעניין הזה, אבל אני, זה אבסורד אם יצא אבסורד. אני אחרון שאתנגד לעשות סדר בעניין הזה. אבל כשאתה מתקן תקנה כזאת, תחשוב גם על הנגזרות שלה. מישהו חשב על הנגזרות של חלק מהתקנות, למשל, שאנחנו לא היינו בתוכה? אז זו דוגמה. בכל הנושאים שהעליתם, שתקנה א' סותר תקנה ב', אנחנו צריכים בכל המקומות, לפי דעתי, זה התפקיד שלנו, למפות את הכל, להציף את הכל, להביא את זה לדיון ציבורי ולטבוע פתרון. מהגורמים שזה תפקידם במדינה, אנחנו לא מחוקקים חוקים. אבל אנחנו צריכים להראות בתוקף תפקידנו, במעמדנו האישי או המוסרי, איפה ההיגיון לא פועל. ולהגיד, חברים יקרים, תשבו, תמצאו פתרון. אם לא אנחנו נעשה את זה, איש לא עושה את זה. איש לא עושה את זה. וזה נמשך שנים. אני מכיר את זה שנים. אני 8 שנים הייתי מנהל המכון, ואני יודע, אני עכשיו 50 שנה, אני שומע את הנעקות שמוכרות לי מהתפקידים שלי. ותפקידנו זה לעשות גם את הדברים האלה. אני רוצה להגיד רק משהו. סליחה רגע, אני רוצה דבר אחד, בעניין החוקים שלא מתייעצים בנו, והשבוע הייתה דוגמה והתכתבנו באימייל בעניין הזה של מערכת המחשוב של בתי המשפט, שאיש בכלל לא חשב שהארכיון צריך להיות מעורב בזה.
ואני חושבת שצריכה להיות פנייה ליועץ המשפטי למשרד ראש הממשלה, שאליו מגיעים בסופו של דבר החוקים שהולכים לממשלה, לדאוג שבכל דבר כזה, בכל ועדה שדנה בחוקים האלה, יישב נציג של גנזך המדינה. אבל זה הכי ציני והכי אירוני, שזה במשרד המשפטים, שעושים מעשה כזה ולא שואלים את הישות שמופקדת על החוק. זה דבר אחד. גם רוב החוקים שיעל שמה, זה היו יוזמה של משפטנים של משרד המשפטים. תראו במשרד הדתות למשל, שזה קלאסי שארכיון המדינה יהיה מעורב. לא היה. לא היה, אני הכנסתי את עצמי, אבל אחרי באיזשהו שלב יותר מאוחר. עכשיו לעניין הזה של התמיכות, אני רוצה לזרוק כאן איזשהו רעיון בעקבות פגישה שהייתה לאוריאל גום ולי. לא, אבל רק שדיברו על משרד המשפטים, משרד המשפטים הוא יזם את חוק חופש המידע. אבל נכון שהיום באתר של האינטרנט מתפרסמים החוקים, אבל מי שהיה מתבקש שיקים אתר אינטרנט וכל מה שאנחנו קוראים רשומות וקובץ תקנות וילקוט הפרסומים, שזה היה צריך להיות הדבר הראשון באינטרנט, זה הדבר היחיד שעדיין איננו קיים. כי אף אחד לא חשב על זה, שמה האזרח רוצה לדעת, קודם כל מה, מה הם פרסו, ואת התקנות, ומה שיש בילקוט הפרסומים. זה גם אבסורד. על חוק זכויות יוצרים, וכי לא יכולתי להוריד מהאינטרנט או לקחת ממך בכנסת. אז יכול להיות שדיברנו על זה, אני לא יכולתי לקחת את החוקים, את החוק כפי שהוא היום, עם כל התיקונים שלו. לא, רק לנו יש את החוקים, גם בספר החוקים אין. נכון. כי זה רק זכות, רק עורכי דין פרטיים עשו את זה, את השילוב, נכון. כדי לחזור לעניין התמיכות, אתמול אורי אלגום ואני נפגשנו עם המזכיר של הוועד הישראלי לאונסקו, ומתברר שאונסקו יש לו חיבה רבה והערכה רבה לדברים שנקראים אוסף לאומי, והוא העלה את הרעיון להכריז על הארכיונים כולם, על חלקם או לזה, כאוסף לאומי. וברגע שזה אוסף לאומי, יש גם אפשרות, כך הבנתי, אני לא רוצה לחתום ב-100%, כך הבנתי, לקבל גם תמיכה מאונסקו. אמנם זה לא פותר את העניין, כמו שאתה אומר, הכפל. ואני יכולה לתת לך את הדוגמה של הרשויות המקומיות. הרבה מאוד ראשי רשויות מקומיות אומרים, אתם רוצים ארכיון? שגנזך המדינה ישלם בשביל זה, שמשרד הפנים ישלם על זה. משרד הפנים אומר, לא, מה פתאום? זה הרשות צריכה לשלם על זה. וכמובן, גם הגנזך לא יכול לשלם על הארכיון של רשות מקומית. זה לא מופיע בתקציב. הארכיון והחייל הארכיון לא מופיע בתקציב של משרד הפנים. כן, אנחנו יודעים. של הרשות המקומית. לא, אילנה, אני לא נכנסת לעומק של זה, לכל הבעייתיות. אני רק, על פני השטח, אני מעלה את הבעיה התקציבית, כי היא עלתה כאן. העניין הזה של אחד לא מכסה את השני והעניין הזה. אבל החשוב ביותר בעיניי הוא באמת שהיועץ המשפטי למשרד ראש הממשלה ישים לב לעניין שברגע שיש הצעת חוק שנוגעת באיזשהו שביב של דבר לארכיונים, להזמין את נציג הגנזך יש לי כמה דברים. דבר ראשון, לגבי נגיעות של חוקים שונים ולארכיונים. לאחרונה אני נתקלתי בבעיה שיש לה בוודאי, יש שנגיעה לאמנות בינלאומיות. מה ששייך לנכסי תרבות או להתנהגות לחומרים שנלקחים שלל בזמן מלחמה. כיצד זה נוגע לחוק הארכיונים, או האם יש איזושהי נגיעה להתנהגות הארכיונים מול האמנות הבינלאומיות האלה. זה נושא שגם כן צריך יהיה, אני חושבת, לבדוק במסגרת הבדיקה הכללית שחייבים לעשות. דבר נוסף שרציתי כאן לעלות, להגיד את האני מאמין שלי בכל מה שקשור לרשומות אלקטרוניות, כפי שאנחנו קוראים. אני מצטרפת לדעתו של הגנז, אני חושבת שאנחנו צריכים להתאים את עצמנו למציאות, והמציאות אומרת שאנחנו לא יכולים לחשוב אפילו בכיוון של להמשיך להחזיק פלט נייר מחומרים שהם רואים משמירה לצמיתות, עם כל הכאב שבדבר ועם כל הסיכון שבדבר, זה פשוט לא יעבוד בשטח. מכיוון שאנשים לא מוכנים לבצע את הפעולה הזאת. אם יש התיעוד ישנו במחשב,
הם לא רואים שום הצדקה לכך להוציא באמת נייר, והתוצאה תהיה? יש חומר שאתה אי אפשר לשמור על הנייר. יש, שלא לדבר, שלא לדבר על רשומות אלקטרוניות שאתה בכלל לא יכול לשטח אותה. נכון, זה נקרא. אתה יודע, אם יש לך אקסל או אם יש לך, שזה... כל הכל חלק מימדים. אתה לא יכול... נשאל לסטטיסטיקה. אתה לא יכול לשמר בצורה של נייר. מאגרי מידע אתה לא יכול לשמר אפילו בצורה של נייר. כלומר, זאת צריכה להיות בהחלט ה... קו המחשבה שלנו, איך אנחנו משמרים את החומרים במדיה האלקטרונית. זה דבר נוסף. מה שרציתי עוד לומר לגבי קבילות של חומר סרוק, אני באמת אינני רואה כאן בעיה. מדוע? מכיוון שאם אנחנו לוקחים את פקודת העדות לגבי צילום במיקרופילם, ואנחנו נוהגים באותה שיטה לגבי סריקה של חומר, כלומר בצורה שיטתית, בצורה מבוקרת וכך הלאה וכך הלאה, אם אנחנו מתעלמים מהבעיה של שימור, שימור החומר, הרי מבחינה פרקטית אין הבדל בין, בין צילום במזעור במיקרופילם לבין מזעור. זה מזעור וזה מזעור. זה מזעור. לכן כאן... למה זה לא עובר? אני לא יודעת, לכן אני כאן מבקשת את הסיוע של המשפטנים. יש אני חושבת העניין של הוורם והשני, זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות את זה רק בוורם. אז עושים את זה רק בוורם. מה שאני אומרת, הנושא הזה של סריקה הוא באמת לוהט כבר. ואני חושבת שכאן המשפטנים, אם אני מכוונת למשרד ראש הממשלה, או למשרד המשפטים, הם יכולים בהליך מאוד מאוד מזורז ופשוט כן לעשות את החומר הסרוק קווי. מיכל, סליחה שאני קוטע אותך. למרות שטכנולוגית זה... יש פה מישהו מקרב דעת הארכיונאים שחושב שאנחנו נטעה, אם אנחנו נגדיר את מה שמיכל אמרה, כי אינטואיטיבית גם זה מה שאני מרגיש. כלומר, אני שואל מה ההבדל בין העתק המיקרופילי לבין העתק הסרוק בטכנולוגיות החדשות. לגבי דידי זה אותו דבר. האם אני טועה בהנחה מבחינה ארכיונית? לדעתי לא. אני חושבת ש... לדעתי לא. גם לדעתי. אנחנו נוהגים כך, התחלנו לנהוג ככה. רק לסחור. ובאותה מידה. אני מדברת כרגע מבחינה הגיונית. חשוב שיש כבר אנשים... האנשים הטכנולוגיים אומרים את זה. אוקיי. שזה זהה לגבי. הם אומרים יותר טוב. זה לא זהה, זה יותר טוב. כן, יותר טוב בוודאי. משום שקודם כל העתקים קל יותר לעשות, שנית קל יותר לקרוא. התשובה הטכנולוגית היא חד ונחרצת גם. אז למה זה לא מסתיים במשרד המשפטים? זה אני לא. אז אני מציע שנרשום כהמלצה. אבל יש בחוסר עניין התרבותי הזה של להחזיק מסמך מלפני 200 שנה. אין לך את זה במחשב. אז כאילו זה הולך לאיבוד. לא צריכה להיות איזושהי רמה של מסמכים שאותם אנחנו תמיד לשמור את זה. אנחנו לא מדברים. זה צריך להגדיר. מה כן? אמרנו את זה, מה כן המדינה, אנחנו, התרבות שלנו, המורשת שלנו, החינוך שלנו, הכל. המערך הערכי שלנו מחייב שיהיה גם בעותק הנירי, כי יש לו משקל שאין לשום דבר אחר. אפשר לסרוק את המגילות הגנוזות. אנחנו לא... אף אחד לא מעלה בדעתו שאנחנו ניקח את המגילות הקלף או את מגילת העצמאות ואנחנו נסרוק ונשמיד את המקור. כאן יש לזה חשיבות אינהרנטית של החומר עצמו. אנחנו מדברים על מסמכים חדשים שנכתבו במחשב, ויש להם... לא, זה הקריטריון. לא, זה לא הקריטריון. הקריטריון הוא ערכי, הוא לא... חבל שאני אכנס לסוגיה הזאת. לפי דעתי זו סוגיה כבדה. זו סוגיה כבדה שצריך להגדיר אותה. כן, שנייה, אבל אחרי מיכל. אבל אני אומר, את הסוגיה הזאת של איזה חומר נייר צריך לשמור, אני מציע שנעשה דיון מיוחד לעניין הזה. מה ששמעו לוועדות גומרות את כל הדיונים. אני דיברתי על קבילות של חומר סרוק. קבילות משפטית של חומר סרוק, כי זה מה שמונע בהרבה מאוד מקרים, לסרוק חומר שאין לו גם ערך אולי לדורי דורות, אלא ערך לתקופה מוגדרת, לפי תקנות ביאור חומר. ניתן לסרוק אותו, ואז אנחנו שואלים האם לא נבוא ונידרש לקחת את המקור לבתי משפט וכך הלאה. אז כל הזמן שאין לזה קבילות משפטית, אנחנו מנועים בעצם מלבאר את המקור, למרות שבעוד 7 שנים או 10 שנים או 20 שנה אנחנו כן נוכל לעשות. זאת הייתה הכוונה בכל מה שקשור לקבילות של חומר סרוק מבחינה משפטית. זה נושא שהיה מאוד עוזר לנו. לגבי
חוק מאגרי המידע, או נאמר הגנה על זכויות הפרט, דווקא אני חושבת שמאגרי מידע ממוחשבים קל מאוד לשמור על זכויות הפרט, וזאת משום שכולנו יודעים שבמאגרי מידע או בנתונים שנמצאים במאגרי מידע יש לך מה שנקרא שדות. אז אתה יכול לבוא ולהגדיר שדות כשדות חסויים. שדות חסויים, וזה... ולפך יותר קל מאשר בנייר. ודאי, הרבה יותר קל, כי הדברים יותר מובנים. אבל זה קל מאוד, אנחנו לא מדברים על זה שנכנסים למחשב. זה קל לפרוץ. אז זה צריך על שטח טכנולוגיה. בן אדם יושב בבית והוא האקר, הוא עושה את זה. תראי, זה לא לחינם נחקק בחוק הפרטיות כל ה... כל המדור הזה של מאגרי מידע, זה מסתבר שזו בהחלט בעיה בהגנה על הפרטיות. אבל לפרוץ את יכולה, פרצו מאגרי מידע בפנטגון וכך הלאה וכך הלאה. אין לזה גבול, אבל אם אנחנו מדברים על כך, לקחת מידע או לעשות אותו זמין לציבור, את יכולה לגזור ממאגרי המידע. אני שמחה שמעלת את זה, זה גם הפריע לי בתגובה שלך, כי אני חושבת שמשהו פה לא ברור. אין הכוונה שאנחנו עכשיו לא נשמור חומר במחשב, כי אולי יפרצו. שאלה איזה חומר מדובר, ולפעמים גם החומר שאותו היינו רוצים להגן עליו, לפעמים אין ברירה. יש מוסדות ממשלה, יש מוסדות אחרים, זה החומר שלהם, זה רשימות של אנשים, מקצועות, כתובות, מין שלהם, וכל הנתונים האלה, ואין להם ברירה, זה הכל ממוחשב, וזה נמצא במחשב. מה שכן, צריך להגן על זה בצורה הטובה ביותר האפשרית, צריך לתת על זה את הדעת. מה שאני התכוונתי אליו שלפעמים יש חומרים שמבחינה ארכיונית אין שום חשיבות שהנתונים האלה יהיו על המחשב. אני יכולה לתת לדוגמה את האוסף האדיר של מכתבי הניחומים אחרי רצח רבין. השאלה אם חשוב לי, והתחילו בזה, להכניס גם את הפרטים שהיו כתובים על המעטפה, ממי זה, מה הכתובת שלו. מה זה מהותי? אני יכולה את זה אולי לוותר על זה ולא להכניס למחשב, אז אני יצאתי מכל... אני כבר הוצאתי את עצמי מההגדרה של מאגר מידע. לזה התכוונתי כשאמרתי, לתת את הדעת, יכול להיות שיש דברים שלא חיוני להכניס אותם, ואז אתה גם לא נדרש להגן באמצעים מאוד מאוד כבדים מבחינה תקציבית. אני מבין מה שאת מתכוונת, אני רק אומר ככה. כל מהלך שקוף. שמן הסוג הזה של שיקול דעת, של מה כן ומה לא, שמלווה בכלי ההבטחה הכי מתקדמים שקיימים, שבסופו של דבר יאפשרו לנו להעמיד את החומר הראוי לציבור, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. עכשיו, אני מאמין שהטכנולוגיה מאפשרת היום גם להגן על המידע שקשור בך, בוודאי דרך הטכנולוגיה של החתימה האלקטרונית. כלומר, יש מידע שהוא פתוח לכל הציבור, ויש מידעים מסוימים שהוא פתוחים רק לך, כי אתה צריך להזדהות מולם. ואני מאמין שזה יקרה, וזה גם ממילא נעשה כבר. אבל הקו ככללי צריך להיות, כי גם זה חלק מזכות הציבור לדעת, כי גם זה חלק מזכויות הפרט שלנו, שכל מה שרק אפשר לעשות תהיה, ולהעמיד לציבור, אנחנו נעמיד לציבור. מה שלא, תהיה פרוצדורה שמגדירה אותו. אבל הכלל, הקו הכללי צריך לפי דעתי להיות שכן אנחנו מעמידים חומר. יש לי רק שנייה משהו בעניין הדרך. כן, אבל מיכל לא סיימה. לא, רק אבל זה איזושהי טעות שחוזרת כאן לעניין חוק הגנת הפרטיות. חוק הגנת הפרטיות, כשדיבר על מאגרי מידע, הוא לא אומר שאם יש מידע שיש לו בפרטים פרטיים, אז לא חל עליו החוק. כל העניין של מאגרי מידע, דרך אגב אנחנו עכשיו עובדים גם קצת לשינוי החוק כדי להתאים אותו למאגרי מידע שקיימים היום, הוא נועד בגלל שהתחיל שימוש במחשבים וראו שגם גופים שהם לא גופים גדולים או לא ממשלתיים יכולים, עסק יכול ליצור לעצמו מאגר שיש פה פרטים אישיים, פרטיים. עכשיו, כל מה שאני אומרת שבמובן הזה זה לא משנה אם שומרים את זה על כרטסת או על מרשוב, לעניין החוק הגנת הפרטיות. נכון. כי הוראות חוק הגנת הפרטיות חלות גם על זה וגם על זה. והוראות, כלומר, אז במובן הזה זה לא מתחמקים או לא מתחמקים אם זה נשמע בצורה כזאת או אחרת. אז רק רציתי להעביר את זה כאילו. יותר מזה, חוק הגנת הפרטיות לא רק על כרטסות, אלא גם על אינפורמציה שנמצאת בתוך המסמך עצמו, אם היא אינפורמציה. הוא חל בכלל על מידע, בלי קשרות רגיש. נכון, על מידע רגיש. אני בזה פתחתי כאן, שאני בתור ארכיונית הרבה שנים, פתאום כשאני למדתי את זה, חשבתי, עד כמה אנחנו היינו איזושהי קבוצת סיכום? איזה חומר רגיש היה לנו בידיים? נכון. הדבר האחרון שאני כאן רוצה להעלות זה כל הנושא הזה של חוק
חומר פרטי ומה הסמכויות של המדינה לגביו. ואנחנו לאחרונה נתקלנו בבעיה שיש לה גם לבית ביטחוני. מה קורה עם חומר, לדוגמה, מה קורה עם יומן אישי שאדם כותב והוא מכניס לתוך אותו יומן מידע שהוא צבר בתוקף תפקידו? כיצד אנחנו מסתכלים על אותו יומן? האם יש לנו סמכות לגבי היומן או אין לנו סמכות לגבי היומן? יש כאן מצד אחד יומן שזה בהגדרה זה יומן אישי, מצד אחר המידע שנמצא בתוך היומן הוא מידע שהוא נצבר בתוקף תפקידו. וזאת נקודה שהיא חוזרת אצלנו ומאוד מטרידה אותנו, ואנחנו לפעמים נמצאים במצבים קשים שלא תמיד אנחנו יודעים לעמוד עליהם. יומן בן גוריון? אני חושבת על הדוגמה של מיכל, קשורה אליי. יומן שרת. נכון. יש שם דברים מהם... והיו אנשים שהתנגדו לפרסום. שאלה שצריך לדון בה. בבקשה, יעל. גם בהקשר הזה, החומרים שנמצאים בארכיון צה"ל, החומרים שקשורים לרבין, החומרים שנמצאים כאן, אני לא התכוונתי. אני חושבת, אני תומכת בך בעניין הזה, שחומרים סודיים, חסויים, לא צריכים לעבור בשביל מה לקיים כמה מערכות של שמירה כזאת. אני מדברת על החומר החשוף, החומר שנחשף, וזה שוב דוגמה לדעתי של איזה שהם סעיפי חוק סותרים, תקנות מנוגדות. צריך לקבל כאן החלטה אמיצה. אנחנו ארכיון, אנחנו מקיימים את ה... דוגמה הזו של ארכיונים הנשיאותיים בארצות הברית, אנחנו מעבירים לארכיונים האלה את החומר המקורי או לא מעבירים? וכאן זה ההחלטה היא של גנז המדינה, כאן לא צריך ללכת לפנות לא למשרד המשפטים ולא לאף גורם אחר. זה צריכה לקבל איזושהי החלטה אמיצה, או שעושים את זה או שלא. כי לבוא הנה כקורא רגיל ולצלם את החומר, אנחנו בזה לא שלוחה של גנזך המדינה. אני לא יודע אם זו החלטה אמיצה או לא, אבל הגנז החליק איתכם, ואני... שאנחנו מצלמים, זה לא אומר, ולא זה. אני מסכים, רוצים עוד עותק, אני גם חושבת שזה טוב שיהיה עוד עותק, גיבוי. תעבירו אלינו את המקור ותצלמו. כך זה קורה בארצות הברית. או שמקימים ארכיון כזה, או שלא. הביניים הזה, זה ממשיך לדעתי את כל הגישה. מרכז ארכיון רבין זה... נו, ארכיון מרכז רבין הרי זה חלק מארכיון המדינה, זאת אומרת, אין פה... מבחינתך זה אמור... מחלקה. נכון. זה שלוחה של גזר. שלוחה של... יעל, אני אומר ככה, ואני... קודם כל, אני רושם לפני את ההערה שלך, אנחנו גם דנו בזה. אני חושב שזה צריך להיפטר בתאום יחד עם כל הפעולה של מועצה ציבורית כחלק מההסדר הכללי עם כל מה שיוגדר כשלוחה של גנזך המדינה. יש היום מגמה לעשות שלושה טיפוסים או משהו כזה של מוסדות הנצחה שבכולם או בחלקם לפחות יהיו ארכיונים, וצריכה להיות החלטה גורפת לכולם. אני לא נבהל גם מן הסידור המסוים שאת אומרת, אבל אם תרשו לי רגע, כיוון שאני עבדתי בגנזך כשעלתה לראשונה השאלה הזו, והשאלה הזו עלתה במקרה באמת של אשכול שנפטר לפני בן גוריון. עלתה בשאלה של אשכול, ואז עוד ויין זיכרונו לברכה היה הגנז, ואז דוד ייבדל לחיים ארוכים היה מנהל הארכיון. שניהם מאוד, על סמך הניסיון האמריקאי, ועל סמך התגובות האמריקאיות שהתחרטו על הסיפור של הספריות הנשיאותיות, אבל כבר לא יכלו לחזור בהם, הם התנגדו לכל העניין הזה, אבל כאן הייתה איזו החלטה פוליטית שלא יכלו לעבור את זה. ואחרי זה בא הסיפור של אחרים בן גוריון, והם התנגדו לזה כל... אז מה שקורה זה ש... רגע, יעל, אני לא אומרת שלא צריך לעשות סדר בדברים. מה שעשו בסופו של דבר בארצות הברית, במקביל לחוק הארכיונים, יש חוק הספריות הנשיאותיות, שהוא נושק לחוק הארכיונים וכמובן לא סותר אותו, והספריות הנשיאותיות הן חלק של ה-National Archives. וזה המשפט שאמרתי שקורה. עכשיו כאן צריך לפתור גם את הבעיה. אני פשוט רק סיפרתי לכם קצת על הרקע, אבל לא יותר מזה. אני לא רוצה להביע כרגע עמדה, כי זה גם לא המקום. יש לי עוד הערה. הערה מאוד מאוד קצרה. אני חושבת שלפעמים אנחנו מאמצים לעצמנו
מצבים, בייחוד אנחנו מאוד אוהבים לאמץ מצבים אמריקאים, ולא תמיד הם מתאימים למציאות הישראלית. נכון, צודק, אני לא אוהבת האמריקאים. את רצית להעיר? אילנה. אני רציתי להזכיר את... סליחה, אילנה ורבקה. את העניין של הפתאום הזכרתי של הלפטופ, של המחשבים הניידים שמסתובבים, שפה אין לנו חומר בכלל, זאת אומרת, אני יודעת את זה. מתוך משרד ראש הממשלה, אני יודעת שהיה איזשהו יועץ של ראש ממשלה לשעבר, שמה שסיפרו לי שהוא כתב הכל במחשב הנייד שלו, ואין, אין שום דבר. זה היה נגד אינדי, לא? נגד אינדי גם היה סיפור. אז יש בעיה גם עם זה. תראו, מנהלת שיחות. מרטין אינדי. לא, שגנבו לו את הלפטופ. לא, גנבו לו, ואז מתברר שיש שם הכל היה שם. גנבו לו את הלפטופ. אבל אבל יש, למשל, מנהלת שיחות השלום, אנחנו קיבלנו את המחשב הנייד שנמצא אצלנו, הם הפקידו את זה אצלנו, יחד עם כל החומר האחר שהם הפקידו, הם היו מאוד בסדר ומאוד מסודרים, וגם המחשב שלו מצפים, גם לתת הדעת על הנושא הזה. שתי הערות, ואני קצת חושבת קדימה, כי קודם כל הערה שאני חושבת שבוועדה הזאת, במיוחד אולי גם בוועדות אחרות, היה צריך להיות איש של טכנולוגיה, שגם יסביר לנו אם הפתרונות אפשריים או שהוא יודע פתרונות עתידיים. עכשיו, כארכיונאים וחלק שאנחנו מוגדרים כמדענים, סליחה, רבקה, אנחנו נזמין לישיבה באיש טכנולוגיה לעניין הזה ותקבלו הרצאה בסוגיה הזאת, בסדר? כמדענים אנחנו צריכים לברך על הטכנולוגיה, כי לאיתור מידע אין ספק שהטכנולוגיה החדשה שיפרה את איכות איתור המידע ויכולת שלנו איתור המידע גם במשרדים וגם בארכיונים ובכל מקום. אבל מה, בגלל שאנחנו כבר במדינת ישראל עניין של 20 שנה של התחום המחשוב, התוכנות, כמו שכולם יודעים, התוכנות השתנו, השתפרו, הטכנולוגיות של יחזור מידע משתנות, מחפשים כל יום פתרונות חדשים. הייתי חושבת, זה סתם המלצה, שגם כארכיון המדינה או הארכיון הלאומי של המדינה, צריכה לנו להיות הנחיה, וזה בעקבות השיחה שתהיה לנו עם איש הטכנולוגיה, זה אולי קשור שלקבל באמת את כל החומר, מה שהם קוראים בשפת אסקי, וארכיון המדינה בעצם צריך לעשות הסבה שכל כל הדיסקים וכל החומר שיוכלו לאתר את זה באותה שפה, כי אנחנו לא נצא בזה, יהיה לנו המון דיסקים, אבל לא נדע איך לאתר שם את החומר. אני אומר לך במשפט אחד, שאתמול הייתה פה ישיבה של קבוצת אנשי מחשוב שהמדינה שכרה כדי לגבש את מכתב האיזום, את מסמך האיזום, גם להקמת רשת ארכיוני ישראל וגם לעידן הרשומות האלקטרוניות, שחלק מהרוח של הדברים הייתה איך אנחנו, איפה יהיה הגיבוי הלאומי של החומר הממוחשב ואיך יהיה הגיבוי הלאומי. וברור שדיברו על כמה עקרונות. אחד, על אוניברסליזציה. כשיש לך במשרד אחד 30 סביבות מחשוב, אז ברור שאתה צריך כדי לשמר אותם 30 פתרונות. אז קודם כל אוניברסליזציה, שתהיה מערכת קבועה אחת במשרד, לפחות במשרד הממשלה, ופרויקט המרכבה, פרויקטים לעשות את זה. או באותו משרד שיהיה מערכת. ודאי, ודאי. אז קודם כל לעשות אוניברסליזציה של המערכות. אחר כך, כמובן, לקבל את החומר ערום ככל האפשר. כי חומר שהוא ערום, שהוא אסקי וכו', הוא הכי קל לשדרוגים טכנולוגיים. כי הוא חף מכל התוכנות שיושבות עליו. וכהנה וכהנה דברים. כלומר, יש ניסיון לעשות תוכנית אב לאומית לעניין הזה, כדי שיהיה גיבוי לאומי, שדרוג לאומי של החומר מטכנולוגיה לטכנולוגיה, וגם התמודדות עם הבעיות שביניהן העיקריות, הבעיות האתיות, הפוליטיות והחוקיות, למין מצב כזה שבעצם גם תהיה מערכת אוניברסלית. ומה שאמרתי יעל לגבי הארכיון הקטן, בסדרי גודל הנדסיים, תראו לעצמכם שיש נניח איזושהי רשות לאומית שהגיבויים כולם מתנגזים אליה. איזה סוגים של הבטחת מידע ומידורים צריכים להיות,
גם חוקיים וחייבים להיות חוקיים. אני סתם אומר שנניח שיהיו שלוש מפתחות לשלושה אנשים בעלי תפקידים שונים עם פיקוח הדדי אחד על השני, כדי שאפשר יהיה נניח לעשות חיתוכים של כל המאגר הזה חלילה למטרות שליליות. ברור לגמרי שצריך לעשות הבטחות מידע מכל הסוגים כדי להתמודד עם הבעיות האתיות, הפוליטיות והחוקיות התמונות בזה. אז התשובה היא בכיוון הזה. תודה. כן, גברתי. אז אני דבר ראשון רק לענות כמה שפות שאלות, אז אני אמורה ללוות גם את החקיקה במידה ותהיה המלצה כמובן. הייתה איזו יוזמה שקמה לפני כמה שנים, באמת יצא תזכיר חוק לשנות את חוק הארכיונים, זה נעצר גם בגלל בקשה של, בעיקר בגלל בקשה של ארכיון המדינה, כשכן יש כוונה לשנות את חוק. עכשיו, דבר שלנו בחוק חופש המידע והגנת הפרטיות, שזה בעיקר חוקים שאני מתעסקת בהם, זה הוראות חוק שיעוריות, כלומר לא שאני באה ומציעה שחוק הארכיונים עכשיו יפגע בהוראות, כי אני חושב שהם יתבעו בעיקר חוק חופש המידע, שיחסית חוק חדש, איזושהי גישה חדשה מבחינת המידע שמצוי ברשויות, כלומר שהוא מצוי אצלה בשביל הציבור בעצם, למעט החריגים כמובן שקיימים. אבל עדיין צריך לחשוב על זה, אני לא יודעת, שיכול להיות שחוק הארכיונים הוא ייצור הסדרים, גם הם דומים, אז קצת שונים, כי לדוגמה, בחוק הקנדי אני יודעת שפגיעה בפרטיות, יש לה איזון אחר כשיש ערך היסטורי, לדוגמה. זה דברים שצריך לחשוב עליהם, אני סתם... גם אצלנו. מה? יש את האיזון הזה. כן, נכון, יש איזונים אחרים, אבל פשוט... לא, הערך ההיסטורי, כמו שיש את ה-50 שקל. נכון, אמרתי שיש איזונים אחרים כשיש ערך היסטורי. כן. אבל אם עושים חוק חדש והסדר חדש, זה משהו שגם צריך... לשים אליו לב. יש עכשיו לגבי כל הנושא של רישום אלקטרוני, יש החלטת ממשלה מ-12 למאי על הנושא של פרויקט מרכבה ותהילה שהולך להעלות גם, שאני חייבת להגיד שלנו יש עם זה גם איזה שהן בעיות בנושא של הגנת הפרטיות, אבל להעלות בעצם את כל התכתובות ואת כל הדברים על מאגר ממוחשב שיכול להועיל ויכול להזיק, יש לזה המון השלכות. אני, מה שחשוב לי, נראה לי, בתור מי שאמורה גם ללוות את זה הלאה אחרי שזה יצא מכאן, זה באמת לקבל את ההמלצות של הוועדות השונות, כלומר, הוועדות המקצועיות, כי ועדת המשפטנים כאן אמורה איכשהו לנקז זה ולהעביר את זה לשפה משפטית, או לבדוק האם ההמלצות והאם הבקשות של אנשי המקצוע יש להם, יש איתם בעיות עם המצב הקיים. ולכן, אני לא... קשה לי להגיד, כי אני לא כל כך יודעת איך זה הולך ברמה. זה הגיע, זה הגיע. זאת אומרת, הכוונה היא בסוף לנקז את כל המסקנות של כל הוועדות ולחלק אותן לפי טבען לכל הגורמים הרלוונטיים. כי בסופו של דבר, מכל הוועדות עולים גם כמה דברים בסיסיים. מה שכמובן נוגע לחקיקה ולשינוי תקנות וזה, ברור שזה יתנקז. למה שלא תכניסו נציג של הארכיון בתוך הוועדה הזו שמכינה את החוק? אנחנו עדיין לא, עדיין אין ועדה שמכינה את החוק, זה משהו, אוקיי. לא, אבל גם במרכבה של התהילה היה צריך להיות הארכיון. קודם כל, הלקוח צריך לדעת מה הוא רוצה. אחרי זה באים המשפטנים ואומרים לו, אתה רוצה את זה, זה משפטנים, אתה רוצה את זה, זה לא משפטנים. נכון, זה בדיוק העניין, אנחנו מקווים. גם במרכבה או תהילה, לא, פרויקט של מרכבה ותהילה זה פרויקט שהממשלה קדמה, אני חושבת שמי שממונה על זה, זה היה משרד. טוב, אבל חברים, זה עכשיו. אני יכולה להעביר את זה למי שמטפל. אני יכולה להעביר את זה למי שמטפל. אתה משרד האוצר. היה לי שיערה, אנחנו נגיע, מה שבריין אמר, תכף נגיע, זה משהו פה יותר קל ממה שחושבים, אבל תן, נסיים. זהו, פחות או יותר. אני שמח שאת מלווה אותנו, ואנחנו מקווים בתוך שלושה חודשים לבוא עם התשובה של הלקוח בכל התחומים ולומר מה אנחנו מדברים לגבי תוכנית האב, מה אנחנו מדברים לגבי תקנות הבירור וכו' וכו', מה אנחנו מבקשים כפועל יוצא מזה שמיפינו את כל הדברים שאנחנו חושבים שיש שם מת הרבה קשרים שלנו. אני רוצה להעיר עוד הערה אחת שאני חושב שצריך לתת את הדעת בתחום הזה. אני חושב שהיום, לפחות ככה אני מתעדת,